ואנחנו בשערי סוגיות המלחמה. תוריד את הווליום, זה יותר מדי. לא, זה נראה לי כזה. טוב, בשערי סוגיות המלחמה, פרק משוח מלחמה שעושה גם מלחמה, פרק מתחיל באופן כרונולוגי, כפי שמלחמה מתחילה בשאלת הערכות למלחמה, יציאה למלחמה. ורק בסוף הוא מגיע להגדרות של מלחמת מצווה, רשות וחובה, מבחינה תיאורטית, כי אם בונים את המערכת החוקית, ההגדרות הללו הן ראשוניות, כלומר, שאלת המוטיבציה של המלחמה וההגדרה המהותית שלה וההבחנות היסודיות בין סוגי המלחמות הן שאלות תיאורטיות שיש להם מעמד ראשוני בתורת המלחמה, אז לכן השער הוא דווקא הבחירה היא להיכנס לסוגיה מהשער הזה, גם בגלל שמבחינת החומרים זו סוגיה שלא מפותחת בפרק, כלומר הסוגיות של חזרה מאורחי המלחמה ופרטיהן ונאום השוטרים והכהן וכו' מפותחות היטב בפרק ונלמד אותם כולנו בימים הבאים. והדיון הישיר על מלחמת שבעת עממים וגם שאלות ראשוניות של הגדרת מלחמת מצווה, לא אלה שנמצאות בפרק אלא אפילו שקודמות להן, דווקא זה לא מפותח בסוגיות, אבל משמעותי ביותר בתורה, בפרשניה ובהלכה. אז כיוון שכך, אז בחרתי להתחיל מזה, להיכנס לסוגיות המלחמה. באמת במקרה הזה אנחנו צריכים להתחיל קודם כל בפרשה מפורשת בתורה, שהיא היסוד לכל הדיונים, והיא יותר ארוכה מכל סוגיית גמרא שיש בהקשר הזה. דברים פרק כ', פסוק י', הפרשה הקודמת לה בתחילת פרק כ' היא בעצם הנושא העיקרי של הפרק שלנו. אנחנו מתחילים מהפרשייה השנייה. כי תקרא ולירי לכם עליה וקראת אליה לשלום, והם שלום תענך, ופתך לך, והיה כל עם הנמצא, והיו לך למס ועבדוך. נקרא לזה חלק ראשון של הפרשייה. צא להילחם על עיר, לפי העניין, הכוונה עיר אויב במקום אחר, כן, מחוץ לארץ, זה גם מובן בהמשך, כן, תעשה לכל הערים הרחוקות, אבל גם מתוך הפסוק הזה, אז זאת הסיטואציה הראשונה. כלומר, אם אתה הולך להילחם עם עיר רחוקה, שלא בתוך הארץ, מצווה לקרוא לה לשלום. מקרה א', אם היא נענית, שלום תענך, מסכימה לשלום, אז הכלל הוא יהיו לך למס ועבדוך, מיסים, ושיעבוד, אפשר לפרש בדרכים שונות, הרמב"ם מגדיר בהלכות לפי דרכו מהם שני אופני המימוש של המס והעבדות. זה מקרה א', ואם לא תשלים עמך ועשתה עמך מלחמה, מקרה ב', כלומר הצעת הצעת שלום לעיר רחוקה והיא לא השלימה איתך, זה גם החלק השני של הפרשייה, וצרתה עליה, ונתנה השם אלוקיך בידיך, מצור מצליח, והיא כיתה את כל זכורה לפי חרב, רק אנשים ועטף הבהמה וכל אשר יהיה בעיר, כל שלט אבוז לך, ואכלת את שלביך, אשר נתן השם אלוקיך לך, כן תעשה לכל הערים הרחוקות ממך מאוד, אשר לא מערי הגויים האלה הנה. מקרה ב', החלק השני של הפרשייה, עדיין אנחנו בתוך סעיף ערים רחוקות, אבל היא לא ענתה לשלום, אלא עושה עמך מלחמה, אז תנהל איתה מלחמה, כמו שמנהלים מלחמה, ותילחם בהם, ותהרוג את הזכרים, היינו באופן פשוט הכוונה, כמו בדרך כלל בתורה, את אנשי הצבא, כלומר מלחמה, מלחמה צבאית, אתה הורג את אנשי הצבא, וכל האחרים, מי שאינם אנשי צבא, נשים, טף, בהמה, לא כתוב סקנים, כנראה גם סקנים, וכל אשר יהיה בעיר, הופך להיות שלך. על ידי זה אתה מסיק שליטה בעיר, מותר לנהל מלחמה כזאת, הגבולות שלה שהורגים את הצבא, לא הורגים את כל אנשי העיר, זה מקרה ב'. כן, עכשיו התורה מסכמת, כן תעשה לכל הערים הרחוקות ממך מאוד, אשר לא מערי הגויים האלה, הן, הגויים האלה, הגויים שבארץ, שאנחנו קוראים שבעת עממים. אז יש שני תרחישים, בערים רחוקות, תרחיש של הענות, תמיד צריך לקרוא לשלום. אם נענים לשלום, אז יהיו לך למס ועבדוך, אם לא נענים, מלחמה, כיבוש, והמלחמה מוגדרת בתחום הצבאי שלה, ואפשר ליהנות מהשלל. מה קורה בערים שכאן? רק בערי עמים האלה, אשר השם אלוקיך נותן לך נחלה, לא תחיה כל נשמה. זה המקרה השלישי. המקרה השלישי מתואר דרך הזירה הגיאוגרפית שלו, העמים האלה, הערים האלה, אשר השם אלוקיך נותן לך נחלה, היינו בארץ ישראל,
שם הדין הוא לא תחיה כל נשמה, ומה צריך לעשות אותם? כי אחריהם תחרימם. חיתי, האמורי, הכנעני והפריזי, החיבי והיבוסי, כאשר ציווך השם אלוקיך. וגם יש הסבר, למען אשר לא ילמדו אתכם לעשות ככל תאוותם אשר עשו לאלוהיהם, וחטאתם לאדוני אלוהיכם. זה המקרה השלישי. המקרה השלישי בארץ, לא תחיה כל נשמה. וכאן נפתח הדיון, או נפתח את המחלוקת הגדולה בין הראשונים, כפי שנראה גם בין חז"ל לפני הראשונים, אבל המחלוקת מפורסמת או מנותחת היטב בדברי הראשונים. הרמב״ם והרמב״ן מצד אחד עם קואליציה, רש"י, רשב"ם, אולי גם התוספות במקומות שונים מצד שני. איך לקרוא את החלק השלישי? לא תחיה כל נשמה, אומר הרמב״ם, אם קראת לשלום, כמו בתרחיש אחד. כלומר, פעלת על פי האמור בתרחיש אחד, בערים הרחוקות, קראת לשלום. והיא לא ענתה לך לשלום, כלומר, היא עושה עמך מלחמה, אז הדין מתפצל בין ערים רחוקות לשבעת עממים, או לערים קרובות שהן שבעת עממים. ערים רחוקות, תנהל איתה מלחמה כדרך המלחמות, תהרוג את הזכרים, היינו הלוחמים, ו... ישר אתה כובש, אתה יכול להתנהג ככובש באותו מקום. בערים הקרובות לא תחיה כל נשמה. ידעת הרמב״ם, ההלכה שאמורה בתחילת הפרשה בפסוק י' כי תקרא וליר להילחם עליה לשלום, היא כללית והיא חלה גם על הערים הרחוקות וגם על הערים הקרובות, או בטרמינולוגיה שהרמב״ם משתמש בה בעקבות חז"ל, גם במלחמת רשות וגם במלחמת מצווה. אלה לא המילים של התורה, התורה לא נוקטת במילים האלה רשות ומצווה, אלא מבחינה בין רחוקות לקרובות, אבל כשזה עובר דרך המכבש החז"לי, והמונחים הם מצווה, רשות ומצווה, אז אצל הרמב״ם זה מתקבל כבר כשתי קטגוריות מזוהות, ערים רחוקות רשות, ערים קרובות שבעת עממים, כך רמב״ם מגדיר מצווה, קריאה לשלום, החובה לקרוא לשלום היא כלל מחוקי המלחמה, מדיני המלחמה, שהוא גורף והוא תמיד נעשה, בין במלחמת רשות, בין במלחמת מצווה, וההבדל בין הערים הרחוקות לערים הקרובות הוא רק במקרה שבו האויב מסרב לקריאת השלום ונלחם, ואז בערים הרחוקות אפשר להסתפק, חובה להסתפק בקרב צבאי והריגת הלוחמים הזכרים, ואילו בערים הקרובות הדין הוא לא תחיה כל נשמה. לדעת הרמב״ם, ההסבר להבדל כתוב בתורה, לא צריך לחפש אותו בעמקי המחשבה, אלא פסוק מפורש, התורה מסבירה מה הסיבה להבדל. למען אשר לא ילמדו אתכם לעשות ככל תועבותם וחטאתם להשם אלוקיכם. היינו בערים הרחוקות, כיוון שהם לא חלק מההתיישבות הישראלית, הם לא חלק מארץ ישראל, כן וכולי, אז אנחנו לא צריכים לנהוג בצורה כל כך חריפה. אבל כאן בארץ ישראל, שאנחנו לא רוצים שהם ילמדו אותנו לעשות ככל התועבות, לא תחיה כל נשמה. זה נשמע הגיוני, אבל אם נחשוב עוד רגע על מה שהרמב״ם אומר, וגם נראה את ההגדרות שלו, נראה שבעצם הנימוק בפסוק הזה לא כל כך מתאים לחלוקה של הרמב״ם. כן? וזה יתחיל לאיים עלינו, תכף נסתכל בפנים. אבל קודם כל נבחן את השיטה השנייה בפשוטו של מקרא. השיטה השנייה היא שיטת רש"י, בשיטת רשב"ם, רש"י גם בחומש וגם בסוטה למדי עמוד ב', ככה אומר את אותם דברים פחות או יותר, כי תקרא וליר להילחם אליה וקראת אליה לשלום, פותח רש"י, במלחמת הרשות הכתוב מדבר. היינו, שהקריאה לשלום היא מצווה שקיימת רק במלחמת הרשות, לפי המונחים של חז"ל, הכוונה בערים הרחוקות, אבל כשמגיעים לחלק ג' של הפרשייה, תרחיש ג', היינו מלחמה, בערים הקרובות, שבעת עממים, שם הדין הוא לא תחיה כל נשמה מראש. כלומר, שרה החובה לקרוא לשלום, אבל אפילו יותר חריף צריך לומר, אסור לקרוא לשלום. אלא חובה לקיים בערים הקרובות לא תחיה כל נשמה, ואין לקרוא להם לשלום כלל ועיקר. האופציה הזאת בכלל לא פתוחה. כך היא שיטת רש"י. רש"י בסוטה, בואו נפתח רגע כדי שדברים יהיו מבוססים, רש"י בסוטה, דף למדי עמוד ב', כשהוא נוגע במחלוקת רבי יהודה ורבי שמעון שם לגבי כתיבת התורה על המזבח, שהמחלוקת האם, דיברנו עליה באיזה הקשר אחר, לא זוכר מתי, הם כתבו אותה על הסיד או מתחת לסיד. המחלוקת הזאת מובנת על ידי חז"ל כמחלוקת בשאלה האם יש אופציה לתשובה לכנענים. ככה הגמרא מביאה שמה,
יאיר רבי, איך אומר, קודם, תנו רבנן, כן, במול תוספות לרבות, טיפה מעל, למדי עמוד ב', תנו רבנן, כיצד כתבו ישראל את התורה, רבי יהודה אומר על גבי אבנים כתבוע, שנאמר וכתבת על האבנים את כל דברי התורה הזאת, ואחר כך סדו אותם בסיד, הסתירו אותה, אמר לו רבי שמעון לדבריך, היך לימדו אומות של אותו הזמן תורה, אמר לו, בינה יתרה נתן בהם הקדוש ברוך הוא, ושיגרו נותרין שלהם, וקלפו את הסיד, והסיעוה. ועל דבר זה נחתם גזר דינם לבאר שחת, שהיה להם ללמוד ולא למדו. אבל מה יוצא מדברי רבי יהודה לכאורה? יוצא מדברי רבי יהודה שהקדוש ברוך הוא לא רוצה שהם יקראו. כי אם הוא היה רוצה שהם יקראו, הוא לא היה מסייד את זה. נכון? רבי שמעון חושב שהקדוש ברוך הוא רוצה שהם יקראו את התורה ויראו מה כתוב בה. רבי יהודה חושב שלא, וככה מתבאר מדברי הגמרא בהמשך. רבי שמעון אומר על גבי סיד כתבוע, וכתבו להם למטה, כלומר, בתחתית המזבח היה כזה שורה מוזבת, למען אשר לא ילמדו אתכם לעשות ככל וכו' וכו'. ולמה כתבו את השורה הזאת? כי השורה הזאת מסבירה למה יש דין לא תחיה כל נשמה. אז הגויים צריכים לראות שדין לא תחיה כל נשמה הוא בגלל שאנחנו חוששים שהם ילמדו אותנו דרכי עבודה זרה. אז מה הם לומדים מזה? הלמדת, כלומר הם לומדים, הגויים, הגנענים, שאם היו חוזרים בתשובה, היו מקבלים אותם. כי כל הסיבה שלא מקבלים אותם ומקיימים בהם לא תחיה כל נשמה, זה בגלל שהם ילמדו אותם לעשות כתועבות העבודה זרה. אבל אם חוזרים בתשובה אפשר לקבל אותם, כך דברי רבי שמעון. ומה חושב רבי יהודה על מה שחושב רבי שמעון? רבי שלו, מה הייתה מדי רבי שמעון דכתיב, היו עמי ישרפות סיד על עסקי סיד. כלומר, בגלל שרבי שמעון חושב, בגלל שהם לא הקשיבו למה שכתוב, לתורה שכתובה על הסיד, עסקי סיד, בגלל שהם לא חזרו בתשובה, בגלל זה הם יהיו משרפות. אבל אם היו חוזרים בתשובה, אז הם היו יכולים להיות גויים כשרים, היינו יכולים לכבד אותם. אבל רבי יהודה חושב אחרת, רבי יהודה כיסיד, כמו סיד, לא עסקי סיד אלא כיסיד. מה סיד אין לו תקנה אלא שריפה? אף אותם הקוטים, אין להם תקנה אלא שריפה. כלומר, רבי יהודה חושב שהקדוש ברוך הוא מראש אמר שאין להם תקנה אלא שריפה. אז יוצא מכאן, מבט ראשון היינו חושבים, שמחלוקת רבי שמעון ורבי יהודה היא מחלוקת הרמב״ם ורשי, אבל זה עוד לא מדויק, כי לא עמדנו עד הסוף את הרמב״ם ורשי, נקרא עד הסוף. אפשר לחשוב ככה, תכף אני אציע את זה בצורה מסודרת. אבל הגמרא ממשיכה עוד שלב. אומרת, כמן אז לעדתניה ושבית השביעו, לרבות כנענים שבחוץ על הארץ, שאם חוזרים בתשובה מקבלים אותם. בפרשת כי תצא בהתחלה יש עטיפת תואר, כי תצא למלחמה על אוהביך, ומתנו השם אלוקיך בידיך, ושבית השביעו. מה זה ושבית השביעו? זה לא קשור באופן ישיר לאשת יפת תואר. דרשו חכמים, לרבות כנענים שבחוץ על הארץ, הרי שם מדובר כי תצא בערים רחוקות, אז גם כנענים שבחוץ על הארץ כך בערו, אם חוזרים בתשובה מקבלים אותם. מי אמר שאם חוזרים בתשובה מקבלים אותם מהתנאים, כמן אזלה? ואת הגברה, כמן כרבי שמעון, שהרי רבי יהודה אמר שאפילו אם חוזרים בתשובה הם מקבלים אותם, ולכן סדו את התורה בסיד כדי שהם לא יקראו, כן? והם יהיו כסיד ששורפים אותם. יוצא שרבי יהודה חושב שלא תחיה כל נשמה, זה עוד יותר רדיקלי ממה שלמדנו עכשיו בתורה. זה חל על הכנענים שבכל מקום, אפילו אם אנחנו נלחמים מלחמה בחול, ואנחנו מוצאים שם כנענים, אז חל עליהם דין לא תחיה כל נשמה. ורבי שמעון חושב, וכאן השאלה מה הוא חושב, רש"י מפרש כאן בגמרא, לאורך פירושו, שרבי שמעון חושב שכנענים שבחול עליהם אפשר, סליחה, כלפיהם אפשר לומר להם, אתם יכולים לחזור בתשובה, ובשבילם נכתבה התורה על המזבח, כשהרי זה מה שכתוב כאן בביתה, שבית השביעו לרבות כנענים שבחוץ על הארץ, שאם חוזרים בתשובה מקבלים אותם. אבל מה רבי שמעון חושב על כנענים שבארץ? כלומר, על מלחמת שבעת עממים. רש"י מבין שבזה לא נחלקו רבי שמעון ורבי יהודה. כך דברי רש"י, נגיד נקרא, דיבור מתחיל כמן כרבי שמעון, למדווה ועמוד א' למעלה, דיבור מתחיל ראשון, כמן כרבי שמעון, דאמר שכתב להם שיחזרו בתשובה ויקבלו, העלמא לא היו העומדים מחוץ לגבולין, בכלל לא תחיה כל נשמה, אבל לרבי יהודה כולן בכלל לא תחיה, אפילו אלה שבחול. ולדעת רבי שמעון, אלה שבחול לא. ומה עם אלה שבארץ? נלך לדיבור הקודם. אומר רש"י, אחי גרסינה, זה הדיבור האחרון בעמוד הקודם, ושבית השביעו לרבות נענים שבחול, דקרא בחול כתיב, כתצא למלחמה,
מהארץ לחוץ על הארץ. ואחרי תניה בספרי, כי תצא למלחמה מלחמת הרשות הכתוב מדבר, וכי תצא משמע כשתעלה על דעתך לצאת, אין חובה, ושבית השוויון לרבות כנענים שבתוכה, כלומר בעיר שבחול. מה כתוב? להתיר כנענים שבחול, ולקיים עם יפת תואר שלו בכלל אותך כל נשמה וכו'. כל זה רק בחול. אבל אלה שבארץ, לא, נעלה עוד דיבור אחד למעלה כדי לראות את, את הדברים. דיבור מתחיל וכתבו מלמטה. בסוף הדף כותבים, בסוף כן, של המזבח, למען אשר ילמדו עוד, לאל מיני כתיב כי אחרים תחרימם, ודבר זה כתבו למטה, למען אשר לא ילמדו אתכם לעשות, להודיע לשבע אומות היושבים חוץ מגבולי ישראל, שלא נצטבו להחרימם, אלא אותם שבתוך גבולם נצטבו להחרים. כדי שלא ילמדו אותנו מעשי המקולקלים, אבל אותם היושבים חוץ עלה, אם אתם חוזרים בתשובה נקבל אתכם, ושבתוכה אין מקבלים שמחמת יראה עושים ואחרי גרסים בתוספתא בהדיא, ככה אומר רש"י, כלומר, אני מסכם את שיטת, רש"י, שהוא לומר אותה גם מן הגמרא, וכך הוא קורא גם בפסוקים. כי תקרא וליר לי לכם אליה, וקראת אליה לשלום, קריאה לשלום רק במלחמת הרשות. אבל במלחמת המצווה לא תחיה כל נשמה, ואסור לקרוא לשלום. רבי יהודה ורבי שמעון נחלקו בכנענים שבחול. רבי שמעון אומר, כנענים שבחול יכולים לחזור בתשובה, ולכן כתבו את התורה על הסיד, כדי שהם יוכלו לקרוא, וכתבו שם למען שלא יוכלו לעשות. רבי יהודה אומר, כנענים אלה הם שום תיקון אלא כסיד, כן, שצריך לא תחיה כל נשמה, כמו סיד שנשרף. גם כנענים שבחול, וקריאה לשלום היא רק על גויים אחרים בחול שהם לא כנענים. כלומר, לפי רש"י לא נחלקו התנאים כלל בעניין זה של שיבת עמים בארץ, וכולם מסכימים, אין בזה מחלוקת. כדברי הספרי שהוא מצטט במלחמת הרשות הכתוב מדבר, ציטוט מהספרי, אין מחלוקת שקריאה לשלום היא רק בערים רחוקות ולא בערים קרובות, ואילו בערים הקרובות הדין לא תחיה כל נשמה. רמב"ן תומך בעניין זה בשיטת הרמב״ם, ומוכיח בהוכחות שונות, הן מן הפסוקים, תכף נגיד כמה מהם, הן מן הפסוקים והן מדברי חז"ל, שקריאה לשלום חלה גם, חובת הקריאה לשלום חלה גם על הערים שבארץ. אז בינתיים, כאילו סיכום, המחלוקת הפרשנית, האם החלק השלישי של הפרשייה, שבו כתוב רק מערי העמים האלה וכולי לא תחיה כל נשמה, האם הוא המשך לחלק הראשון, והפיצול הוא כזה, כי תקרא ואל עיר ילחם אליה לשלום, רק מערי העמים האלה לא תחיה כל נשמה. כלומר, הוא ביסוד הדין שאין כלל קריאה לשלום בערים הקרובות שיטת רש"י, או שיטת הרמב״ם והרמב״ן, שהחלק השלישי מתייחס לחלק השני. כלומר, החלק הראשון הוא לקרוא לשלום, ואז יש פיצול. אם יונה לשלום מקריאה א', אז הכל בסדר, יהיו לך למס ועבדוך. אם העיר הרחוקה לא עונה לשלום, מלחמה צבאית, הריגת הסחרים. ואם אתה עושה את זה בארץ, והיא לא עונה לשלום אחרי שקראת לשלום, אז לא תחיה כל נשמה. אז קודם כל, איך לקרוא את הפרשה? זה המחלוקת הראשונה, אם החלק השלישי מתייחס לחלק השני, וממשיך אותו, או לחלק הראשון כשיטת רש"י. זה הבעיה היסודית. הרמב״ם, כשהוא מפרש את הדברים, כלומר, הוא מפרש את הפרשייה כפי שבארנו, והוא סובר שקריאה לשלום היא גם ברחוקות וגם בקרובות, גם במלחמת רשות וגם במלחמת מצווה, קובע עוד כלל יסודי לגבי הבנת הפרשה, והוא שאף על פי שהשפה של הפרשה, הפרשייה לפנינו, היא שפה פוליטית. כלומר, אתה קורא לשלום, והם צריכים להסכים לקריאה לשלום. התורה לא משתמשת כאן במונחים מהשפה הדתית. אלא היא אומרת שבערים רחוקות אפשר לקרוא לשלום, ובערים קרובות, תלוי רש"י או רמב״ם, אפשר או אי אפשר, ולדעת הרמב״ם קוראים לשלום בערים הקרובות, ורק אם הם לא מסכימים עושים מה שעושים. הרמב״ם מבין שהקריאה לשלום, הרי יש דרישה מסוימת, תביעה מסוימת, יש כאן תנאים, תנאי הסכם או תנאי קנייה נקרא להם, או משהו מעין זה. הרמב״ם מבין שתנאי הקריאה לשלום כוללים מיני ווי, גם קנייה פוליטית וגם קבלה בסיסית של תנאי יסוד או כללי יסוד דתיים. היינו, שבע מצוות בני נוח. זה לא מפורש בפרשה, אבל לדעת הרמב״ם, הקריאה לשלום מינה ובה, איננה עוסקת רק בשאלת האזרחות או הריבונות במובנה המדיני-פוליטי, אלא היא עוסקת גם במובן הדתי. לדעת הרמב״ם העיקרון הזה נכון גם בערים רחוקות וגם בערים קרובות. אין הבדל. כמו שהרמב״ם חושב שקריאה לשלום מבחינה פוליטית צריכה להיעשות גם בארץ וגם בחול, גם שיבת העמים וגם מי שלא נמצא, הוא חושב שהקריאה לשלום הכוללת בתוכה גם מימד דתי, כלומר קבלת שבע מצוות בני נוח, היא נכונה גם בחול וגם בארץ. יוצאת הקולה של הרמב״ם,
כלומר, כולם מבחינת הגויים, אני מתכוון, אני חושב רגע כגוי. מבחינת הגויים הרמב״ם מקל, נכון? הרי הוא סובר שיש לקרוא לשלום גם בארץ. יוצא את הקולה של הרמב״ם גם חומרה. כיוון שהרמב״ם מחמיר על הגויים שבחול, שלא מספיק שהם יקנעו קנייה אזרחית, אלא הם צריכים לקבל על עצמם שבע מצוות בני נוח. היינו את אמונת ישראל ביסודה, אמונה באל אחד, תרצח, לא תינף וכו' וכו'. כל מה דינים, כל מה שכולל, כוללות שבע מצוות בני נוח. נקרא את הדברים בלשון הרמב״ם, כדי שנראה איך הוא מבסס אותם. כותב הרמב״ם כך, כן, בעמוד הראשון, אין עושים מלחמה עם אדם בעולם עד שקוראים לו שלום. אחד מלחמת הרשות, אחד מלחמת המצווה, כפי שהסברנו, הקריאה לשלום היא כלל שחל על כל המלחמות, שלא כפרש רש"י, כן, שנאמר כי תקרא לבין אשר לשלום. אם השלימו וקיבלו מקרה א' וקיבלו שבע מצוות שיצאו בני נוח עליהם, אין הורגים מהם נשמה והרי אין למס. כלומר, שני תנאים, השלימו וקיבלו שם המצוות בני נוח. השלמה היא קנייה פוליטית, אזרחית, וקבלה שם המצוות בני נוח היא קנייה דתית. כן, שני ממדים, שנאמר יהיו לך למס ועבדוך. קיבלו עליהם המס ולא קיבלו עבדות, קיבלו עבדות ולא קיבלו המס, אין שומעים להם עד שיקבלו שניהם, כי כתוב שניהם בתורה. והעבדות הוא שיהיו נבזים ושפלים למטה ולא ירים ראש בישראל לקושים תחת ידם, ולא יתמנו על ישראל לשום דבר שבעולם, והמס שיקבלו שיהיו מוכנים להיות המלך בגופם, אמנם גם בעניין החומות. הרמב"ם לומד את זה משלמה המלך, אפשר להרחיב בזה, איך הרמב"ם מגדיר מס ו... ועבדות, הוא בנה לפי, את זה לפי המודל של שלמה, וגם לפי מודלים אימפריאליים מסוימים ש, שקיימים בעולם, שאנחנו מכירים צורה כזאת של שיעבוד, אבל אני לא רוצה עכשיו להרחיב בזה. אפשר לנסח את המס ואת העבדות במונחים פוליטיים אחרים לפי כללי המדינות שלנו. העיקר הוא, אני חושב, היסוד של הרמב״ם הוא שמבחינת הריבונות, יש קניעה לריבונות הישראלית, זו קניעה אזרחית, הסכמה להיות אזרחים בממלכה הישראלית, ומבחינה דתית לקבל את היסודות שהתורה תובעת מגוי שם המצוות בני נוח. אחר כך הלכה ב' אפשר לדלג, והלכה ג' נקרא את הדברים שלו בהלכה ג' ד' סליחה, הלכה ד', ואם לא השלימו, או שהשלימו ולא קיבלו שבע מצוות, עושים עמהם מלחמה והורגים כל הזכרים הגדולים ובזזים כל המונם את הפעם, זה מקרה ב', תרחיש ב', בערים רחוקות. ואין הורגים אישה ולא קטן, שמר ואנשים וכו'. מה דברים אמורים? מלחמת הרשות שעם שאר האומות, זיהוי. הרמב״ם אומר, מלחמה עם שאר האומות היא מלחמת הרשות. כן, זה נקרא מלחמת רשות. אבל שבעת עממים ועמלק שלא השלימו, אין מניחים בהם נשמה, שנאמר, כן, תעשה לכל וכולי וכולי, רק בהיות אחרי כל נשמה. כלומר, אם הם לא ישלימו, לא מניחים, כן, לא מניחים כל נשמה. וכן אומר, בעמלק תמחה את זכר עמלק. ומניין שאינו מדבר עליו שלא ישלימו, בפי הרמב"ם מוכחה מספר יהושע, גם מוכחה כללית, וגם אחר כך מפרשת הגבעונים. כלומר, לדעת הרמב"ם, גם שבעת עממים וגם עמלק, ובעצם תמיד זה נכון, כל העמים כולם הם באותו כלל. מי שמשלים עם ישראל, כלומר, מקבל על עצמו מבחינה אזרחית את הריבונות הישראלית לפי מה שנאמר למעלה, ומקבל על עצמו את תנאי היסוד הדתיים, תמיד יכול להשלים עם ישראל, וזה גורף. עכשיו, כיוון שהרמב״ם, אני רוצה להסביר מה שתכף נראה בדברי הרמב״ן, וזו נקודה שאני חושב שהיא עמוקה וחשובה. הרמב״ם העלה את רף הקניעה, אבל מפני שהוא העלה את רף הקנייה, הוא גם יכול היה להרחיב את הכלל לכולם. זאת אומרת, הקנייה היא גם דתית וגם אזרחית, אבל היא חלה על כולם אפילו על המלאק, גם על שבעת עממים, כמו שאריאל אמר בסדר, כן, המלאק הוא עם שמיני מבחינת הרמב״ם. ברגע שקיבלת שם מצוות בני נוח, אתה גוי כשר, אין סיבה להילחם איתך, אם אתה מקבל את הריבונות הישראלית מבחינה אזרחית. כלומר, זה חל על כולם בלי יוצא מן הכלל. אז דיני המלחמה, כבר הכללי המלחמה היסודיים לדעת הרמב״ם, הם גורפים וכללים. עכשיו נתייחס לשני היבטים של המקורות. הרמב״ם אומר, אנחנו רואים מיהושע, שביהושע כתוב שרוב העמים, חוץ מהגבעונים, לא ישלימו. כי יד השם הייתה, השם רצה שהם לא ישלימו, כן? וכולי. מה מפורש, אומר הרמב״ם, שאם הם היו משלימים, אז היינו מקבלים אותם. אמנם הרמב״ם מסתבך עם הפרשה של הגבעונים. כן, צריך להעיר על ההסתבכות הזאת. כי הפרשה של הגבעונים, נראה שהגבעונים עושים כל תצדקי הרמומיות שבעולם כדי לשקר את ישראל, כדי שיקבלו את בריתם. לדעת הרמב״ם, הדברים הם מאוד פשוטים. הרי הם יכולים פשוט לבוא לישראל להגיד, אנחנו רוצים להיות גויים קשרים, לקבל שם מצוות בני נוח, אנחנו מקבלים אצלנו עבדות והכל בסדר, והם היו יכולים להיות יותר מחוטבי עצים ושואבי מים. יכולים לקבל תפקידים מרואי חשבון ועורכי דין, אני יודע. כן, אפשר עליה, ועוד כל מיני דברים יותר טובים. לא צריכים לקבל את העונש הזה. הרמב״ם צריך להסביר למה הגבעונים צריכים את כל הערמומיות הזאת. ממילא משתמע שהגבעונים חשבו, ואם הגבעונים חשבו, אולי זה מה שישראל, המסר שעם ישראל העביר, שאם הם לא ירמו את עם ישראל, אז יהרגו אותם בין אם הם ישלימו, בין אם הם לא ישלימו. וזה סותר את עמדת הרמב״ם. לכן הרמב״ם צריך לתרץ את סיפור הגבעונים בשני תירוצים. אחד,
שהכתבים ששלח יהושע לא הגיעו, היו בעיות בדואר, כן, זה תירוץ אחד, הם לא הגיעו. כן, שלחו לכולם, הגבעונים לא קיבלו, בסדר, זה עוקים, תמנה, אין מה להגיד, או שזה נכון, או שזה לא נכון, אבל ברור הדוחה, כאילו, בעמדה, והרמב״ם גם צריך לתרץ את כל מעשה הברית, ומה ש, כן, מה שכתוב אחר כך ב, כן, בסיפור, כן, שהם רימו וכו' וכו', אבל אחר כך בגלל שקרתו איתם ברית, היה כעס, כי בעצם מה הבעיה שרימו, בסדר, אחרי שהם רימו, אפשר לקבל אותם. אז למה לא לקבל אותם? לפי הרמב״ם הם רוצים להיות גויים כשרים, שיקבלו אותם. אומר הרמב״ם, הבעיה הייתה שקרתו איתם ברית, ואסור לכרות ברית ליושב הארץ, אבל לקבל אותם כגויים היה אפשר לקבל אותם. אז ככה הרמב״ם מתרץ או דוחק תירוץ בפרשת הגבעונים שלא כל כך מתאימה לתפיסתו. המקור העיקרי בחז"ל, לשיטת הרמב״ם, נסדר את זה בחז"ל, היא אותה ברייתא שמופיעה בירושלמי, מסכת שביעית, פרק ו', שם כתוב שלוש, נגיד את זה בעברית, שלושה כתבים, יש כאן איזו מילה שהשתפשה מיוונית ואני לא יודע איך להגיד אותה, אני חושב שאף אחד שם לא יודע להגיד אותה, פרוזדיקאות, אפשר להגיד את זה, או יש כל מיני צורות של הטייה של המילה הזאת, שלושה כתבים שלח יהושע לכל הגויים בארץ, ובכתבים האלה כתוב בדיוק מה שהרמב״ם חושב, מי שרוצה להשלים, יכול להשלים. יש לו אפשרות, מי שרוצה לברוח, שיברח, ומי שלא רוצה, נלחם איתו ונשמיד אותו. וזוהי שיטת הרמב״ם בדיוק, ובאמת שהמקור הזה בירושלמי באופן מובהק תואם את שיטת הרמב״ם, והוא באמת המשענת העיקרית של שיטתו. אמנם כבר ראינו שבגמרא בסוטה למדי עמוד ב', כפי שבאר רש"י, רבי יהודה ודאי לא סובר כמו הרמב״ם, ואם נקבל את באור רש"י על רבי שמעון, שרבי שמעון דיבר על ערים רחוקות, אבל בערים קרובות גם רבי שמעון חושב שלא תחיה כל נשמה ואין קריאה לשלום, אז גם רבי שמעון וגם רבי יהודה לא סוברים כמו הרמב״ם. ואז יצא שהרמב״ם הולך על פי הירושלמי ולא הולך על פי הבבלי. כן, זאת שרמב״ם פסק כאן כירושלמי. גם דברי הספרי, לפי פשטם, נראים כרש"י ולא כהרמב״ם, כמו שבאמת רש"י ציטט אותם. אמנם הרמב״ם ניסה לתרץ את דברי הספרי לשיטתם, כלומר, לשיטת הרמב״ן ולשיטת הרמב״ם, אבל אני מאיר שפשט דברי הספרי נראה קרוב יותר לשיטת רש"י. אמנם, ואני סוגר את המקורות החז"ליים בשיטת הרמב״ם, אמנם הרמב״ם יכול לומר אחרת מרש"י, להסביר אחרת מרש"י את מחלוקת רב שמעון ורב יהודה שראינו בסוטה, ולומר שאף על פי שהפרשה שם, כי תצא למלחמה על אויביך ונתנו השם אלוקיך בידיך ושבית שביו, מדברת באופן ישיר על כנענים שבחוץ על הארץ, הרי הדין הוא אותו דין ואין להבחין. כלומר, העיקרון שקבע רב שמעון, שאם עושים תשובה מקבלים אותם, הוא עיקרון שיכול לחול גם על גויים שבארץ. מה ההבדל? הרי אם אתה מקבל בלי תשובה, אז מה, כנענים שבחוץ לארץ הם יותר קשרים מכנענים שבארץ, או תשובה ותם טובה יותר, מה, איזה סיבה יש להבחין? רש"י הבין את הקושי הזה ותרץ אותו. רש"י בלמדי עמוד ב' מתרץ שההבדל בין כנענים שבחוץ על הארץ, שרבי שמעון חושב שמקבלים תשובה שלהם, לבין כנענים שבארץ, הוא שבארץ אנחנו חוששים שמא מחמת יראה הם שווים. כלומר, ברור שבארץ יש עליהם לחץ פוליטי אדיר, והם מפחדים שתחת הריבונות הישראלית יארגו אותם, יעשו להם, ולכן הם מקבלים על עצמם מה שיגידו להם מיראה. ובחוץ לארץ אפשר לקבל את תשובתם כן, מתוך הזדהות עם הממלכה הישראלית. אומנם גם בחוץ לארץ מדובר על ריבונות, כן, עם ישראל כובש עיר, כן, הוא בא להשליט את עצמו, אבל כנראה רש"י הבין שכשמדובר בחוץ לארץ, כמו שאנחנו מכירים מתולדות האימפריות, הלחץ הוא פחות חזק. בארץ ישראל ברור שאם הם לא יקבלו, יגרשו אותם, והתוצאות הן חריפות יותר, וכל כך רש"י הבין את ההבדל, והרמב״ם לא חייב לקבל את ההבדל הזה. הרמב״ם לא חייב לקבל את החילוק הזה, הוא יכול... תאר, ראיתי אותך בהשתקפות פה, לא הבנתי מפעים את זה, אני רואה אותך פה. שנייה, רק. הרמב״ם יכול להגיד שכשהגמרא אומרת שהברייתא של ושבית השביו לרבות כנענים שבתוכה היא כרבי שמעון, היא לא באה למעט כנענים שבארץ, אלא באה לומר שיש ברייתא אחרת שגם היא כרבי שמעון, אבל לי בדאמת רבי שמעון חושב שאין הבדל בין כנענים שבחול לכנענים שבארץ ישראל, והשאלה היא אם עושים תשובה או לא עושים תשובה. עוד דבר שצריך לומר אותו לפני יואב, שהרמב״ם צריך לפרש בגמרא בסוטה למדה, שאם עושים תשובה מקבלים אותם לפי דרכו, שמשמעות המילה תשובה היא כניעה פוליטית ושבע מצוות בני נוח. כן? ככה הרמב״ם צריך לפרש כדי ששיטת רבי שמעון תהיה לשיטתו. אחרת הוא צריך, אם לא, כבר צריך את כל ההנחות האלה. אם לא נניח שהרמב״ם פרש כרבי שמעון,
ושלא כרשי, ושהברייתא לא באה למעט שרק גויים בחו"ל, שרבי שמעון חושב שגם גויים בארץ רבי שמעון מוכן, סבר שאפשר לקבל את תשובתם, כן, שאפשר לקבל אותם כפי שהם. אם נניח נניח שזה כך, ונניח שהמילה תשובה מתפרשת שבע מצוות בני נוח וכניעה פוליטית, אז הרמב״ם יכול לזהות את זה עם ההלכה של קריאה לשלום שכתובה בתורה, ולומר שזה פירושו של רבי שמעון לקריאה לשלום, ורבי שמעון חושב שקריאה לשלום היא גם בארץ ישראל, והרמב״ם יחזק את דבריו, כי הרי מה הפסוק שכותבים שם למטה? למען אשר ילמדו אתכם לעשות, זה הפסוק שרשום למטה. הפסוק הזה בא מ... הערים שבארץ ישראל, מלא תחיה כל נשמה. רבי שמעון אומר, צריך לכתוב את הפסוק הזה, מכאן שמדובר בארץ ישראל, שלא כפרש רש"י, כן? רש"י פרש שדובר רק בחו"ל. אם נניח את כל ההנחות האלה, ושזו משמעותה של תשובה, אז אפשר לקבל שרמב"ם מסתמך על רבי שמעון, ופוסק לרבי שמעון בגמרא בסוטה, וכאותה ברייתא של שלושה כתבים, ששלח יהושע, שהיא ודאי לשיטתו, כן? באופן פשוט היא לשיטתו, כפי שהרמב"ם כתב, וכפי שהודו גם לתוספות ואחרים, שהברייתא הולכת לשיטתו. הבעיה שבבבלי צריך עמדה שתהיה איתו, יואב, כן. אפשר, כמובן שזה יכול להיות, זה מתקבע על הדעת, ורש"י בכל זאת חשב שהאבנים האלה פונות לאוניברסליות. זה כתלוי במדרשים, הרי במשנה כתוב, שכתבת על האבנים בדברי התורה הזאת בער היטב, במשנה כתוב ב-70 לשון. 70 לשון משמע שזה פונה לכל העולם, שזה אוניברסלי. בסדר, זה תלוי במדרשים. אבל בעצם העמדה, אני, כמו שאמרתי, אני בהחלט חושב שהפירוש שרבי שמעון התכוון גם בארץ ישראל הוא פירוש טוב ואפשרי בגמרא. אני יותר מסתפק על המונח תשובה. רגע, רש"י בעצמו, לפני שאנחנו ממשיכים לרמב"ן, רש"י בעצמו שחולה כאמור על הרמב"ן, וחושב שרק בחו"ל רבי שמעון חושב שאפשר לקבל תשובה שעושים גויים, אבל בארץ ישראל רבי יהודה ורבי שמעון מסכימים שתשובה לא תעזור, ושאסור לקרוא לשלום ולא תחיה כל נשמה, זו שיטת רש"י כאמור גם בחומש וגם בגמרא. רש"י בעצמו מפרש בפירוש של התורה שיש מקרה אחד שבו הגויים כן יכולים להינצל, וזה לשון רש"י, אלא אם הם עושים תשובה ומתגיירים. כך רש"י כתב בפירוש לחומש. כלומר, רש"י הבין שיש דרך להימלט, כן, להינצל מן הגזרה, והדרך להינצל מן הגזרה היא על ידי תשובה שלמה. תשובה שלמה זה לעבור לגמרי לצד של עם ישראל. הרי הרמב״ם אומר, הגויים יישארו גויים, כן, הם לא יהפכו להיות יהודים. אבל הם יכולים להיות גויים תחת ריבונות ישראלית בתנאים הנזכרים של כניעה פוליטית וכניעה או הסכמה דתית. רש"י מבין שהם יכולים להפוך להיות יהודים. כלומר, גם רש"י חשב שלא מדובר על קביעה גזעית, נגיד, שלא ניתן לשנות אותה. כן, גוי יכול להתגייר, כן? אבל אם הוא נשאר בעמדתו כגוי והוא חלק משבעת עממים, ולדעת רבי יהודה, אפילו אם זה בחוץ לארץ, אז לא תחיה כל נשמה. רק אם הוא עובר לצד שלנו לגמרי, כלומר, הוא הופך להיות יהודי, אז לא חלים עליו הדינים. כך רש"י מפרש בחומש, וצריך להעיר עוד הערה. רשב"ם, נכדו של רש"י, שהלך בדרכו של רש"י בפרשה זו, וגם הבין שקריאה לשלום היא רק בערים רחוקות, אבל אין לקרוא לשלום במלחמת שבעת הימים, אסור לקרוא לשלום במלחמת שבעת הימים, רשב"ם גם היה מוטרד משאלת החזרה, ומהכתבים ששלח יהושע, כן, מהסיפור הזה ומרבי שמעון, והוא הבין שיש לחלק, גם הרייבד אותו דבר בהערה לרמב"ם, רשב"ם והרייבד כיוונו לאותו דבר, כנראה לא ידעו אחד מהשני, אבל כיוונו לאותה מחשבה, הרייבד בהערה שלו לרמב"ם, שאומנם אין קוראים לשלום, אין חובה לקרוא לשלום, אבל אם יש יוזמה לשלום שבאה מצד הגויים שקודמת לקריאה לשלום, אז מקבלים אותה. כלומר, רשב"ם מבין, הרייבד הבין, שכשהתורה אמרה שקוראים לשלום רק בערים רחוקות, היא תיארה את העמדה שלנו. אנחנו לא צריכים לקרוא לשלום, ולא נכון שנקרא לשלום כאשר אנחנו נלחמים בארץ. אבל אם יבואו הגויים מחמת עצמם ויגידו, אנחנו רוצים שלום, אז אפשר לקבל אותם. אני מתלבט אם זו הגדרה פורמלית, כלומר, שזה לא חובה של ישראל, אבל בעצם רשב"ם חשב, או רייבד חשב, שיש דין קריאה לשלום, או שהרשב"ם רצה להתמודד עם ההערה של רש"י שמחמת יראה הם שווים. כן, כיוון שכן, רש"י אומר, בארץ הם מאוימים, איזה משמעות יש לתשובה כזאת? רשב"ם אמר, אם הם באים מחמת עצמם ולא כתוצאה מאיום שלנו, אז אפשר לקבל את עמדתם. הם רוצים להזדהות עם הממלכה הישראלית, רוצים לקבל אותה. אם הם באים מחמת איום, אז המצב הוא שונה. לא בטוח שהחילוק הזה
מבחינה היסטורית, ריאלית, יתפוס בכל מצב, ולכל אופן העליתי אותו. טוב, זה סרטוט של בינתיים, ציר אחד של הבעיה, לדעתי עוד לא הציר העיקרי, ציר אחד של הבעיה הוא הציר של המחלוקת בין, אמרנו, הרמב״ם והרמב״ן מצד אחד, רש"י, רשב"ם מצד שני, האם דין קריאה לשלום חל גם על יושבי ארץ ישראל, שיבת עממים, או רק בערים רחוקות, ואמרנו משהו על ביאור המחלוקת, אבל נגיד עוד בהמשך, כלומר דיברנו על רש"י אומר אי אפשר להאמין להם, כן? אבל זה לא תופס עוד את המחלוקת משורשה, עוד נדבר על זה. עכשיו אני רוצה רגע, לפני שאני עובר לבעיות החמורות יותר, שהרמב"ן מעלה בשיטת הרמב״ם, בינתיים הרמב״ן הסכים לרמב״ם, תכף נראה שהוא מסכים איתו בסוגיה זו, אבל חולק עליו בסוגיה אחרת. אני רוצה טיפה לטפל בשאלות של פשוטו של מקרא. כלומר, האם אנחנו יכולים לומר משהו, נגיד נהיה נועזים רגע בהתבטאות, מי צודק יותר בפשוטו של מקרא? מי קורא את הפרשה הקריאה מדויקת יותר? כן, הרי אמרנו שרש"י אומר כי תקרא ולי ולכם אלה שלום, זה רק בערים הרחוקות. אחר כך כשכתוב רק מהערים האלה לא תחיה כל נשמה, אז זה שולל את הקריאה לשלום. והרמב"ם מבין שרק מהערים האלה זה מתייחס רק לאופציה שהם עונים לשלילה להצעת השלום. אבל אם הם נענים מצד השלום, זה אותו כלל. האם בפשוטו של מקרא, זה פשוט שתי אפשרויות שתלויות במבנה הפרשה, בקונסטרוקציה שלה. שוב, אם חלק שלוש הולך על חלק אחד, או חלק שלוש הולך על חלק שתיים, או שאנחנו יכולים לומר יותר מזה. הרמב"ן העיר את עינינו בכך שהפרשה הזאת, פרשייה הזאת של קריאה לשלום ומלחמת שיבת עממים, היא לא פרשה שנופלת כאילו מהירח בלי שום קונטקסט. הרמב"ן מעריך להראות, וגם למלולה שהיה עושה את זה, היינו צריכים לשים לזה לב, שבעצם יש כבר בתורה דיונים מרחיקי לכת, כן, ורחבים מאוד, בשאלה מה צריך לעשות עם עמי הארץ. וזה שם אותנו בפני שאלה פרשנית משמעותית. כלומר, אנחנו מתמקדים בפסוק הזה שאומר לא תחיה כל נשמה, אבל התורה דיברה כבר כמה פעמים על מלחמות עם שיבת עממים. זה לא פעם הראשונה, במדבר למד ג', דברים ז', דברים ח', יש כמה, כמה וכמה מקומות שהתורה מדברת על מלחמת שיבת עממים. אז אי אפשר לבוא לדברים י' להגיד, רגע, מה כתוב כאן? הרי אם התורה רצתה להגיד משהו לפני כן, אז היא כבר הייתה אומרת אותו, אתה צריכה להגיד אותו לגבי מלחמת שיבת עממים. או בוא נדייק. בעצם, כשאנחנו מסתכלים על הפרשה הזאת בהקשר הרחב שלה, ודרך הטרמינולוגיה שהרמב"ן פיתח בהקדמה שלו לספר דברים, כשהוא אומר שמצוות ספר דברים יש מהן מחודשות ויש מהן מבוארות. מחודשות שזה אף פעם לא נאמרו, מבוארות שהן נאמרו, רק התבהר בהם עניין נוסף. האם מצווה זו, מצוות המלחמה, דיני המלחמה, שייכת לקטגוריה של מחודשות או לקטגוריה של מבוארות? בינתיים דנו בה כמצווה מחודשת, כאילו הפעם הראשונה שתורה מדברת זה כאן. אבל האמת היא שצריך לדון בה כמצווה מבוארת. מה הפרט שנוסף בה? מה החידוש של הפרשה הזאת? עלי באמת, אני חושב, החידוש של הפרשה הזאת, כיוון שיש פרשיות ארוכות שמדברות ומלחמת שיבת עממים, החידוש של הפרשה הזאת הוא ערים רחוקות. התורה לא באה לחדש כאן את דין הערים הקרובות, כיוון שאני רוצה לקרוא לפניכם את הפרשיות עוד רגע, אבל כיוון שהיא כבר דיברה בעריכות על איך להילחם עם עמי הארץ, אני חושב שצריך לקרוא את הפרשה הזאת על רקע הפרשיות הקודמות, ולהניח שהחידוש של הפרשה הזאת הוא רק הערים הרחוקות, ולא הערים הקרובות. כן, זו תהיה קריאה פשוטה. עכשיו נראה מה התורה אומרת, מה התורה אמרה לנו כבר על ערים רחוקות. או לפני כן, שנייה, לא לפני כן, נראה ואחר כך נגיד, אני רוצה להגיד עכשיו. במדבר למד ג' זה מקור אחד, כן, שהוא יתד מאוד משמעותית לכל הדיונים שלנו על ירושת הארץ וחוקת המלחמה. ככה כתוב שם, וידבר השם אל משה בערבות מואב, למד ג' פסוק נון. לבין הרחול לאמור וכולי, כי אתם עוברים את הארץ כנען, הורשתם את כל יושבי הארץ לפניכם, הורשתם, והיבלתם כל מסקיותם, כל צמי מסכותם, כל מלותם תשמידו, והורשתם את הארץ, וישבתם בה. מה זה והורשתם? מה פירוש המילה והורשתם? פתוחה, כן, שמעתי? כיבוש, כן, כיבוש, פעולה מלחמתית. האם היא מחייבת לא תחיה כל נשמה? לא מחייבת לא תחיה כל נשמה? יש השמדה של עבודה זרה, זה ברור, אבל כיבוש, ירושה, כיבוש, נכון? וישבתם בה, התנחלות, ישיבה, כן, החזות התיישבותית בארץ, כי לכן את הארץ לרשת אותה, והתנחלתם את הארץ בגורל, כמו שהפסוק מפרש, כלומר, המעשה הראשון, הורשה, הוא מעשה כיבוש, פעולה מלחמתית, כך לכאורה, כיבוש, ואחר כך ישיבה,
כלומר, הקדוש ברוך הוא מצווה אותנו לכבוש ולשבת. כן, זה הסדר. והכיבוש כולל בתוכו באופן טבעי מלחמה. עכשיו אומרת התורה בפסוק נ"ה, ואם לא תורישו תושבי הארץ מפניכם, והיה אשר תותירו מהם לסיקים בעיניכם ולצנינים בצדכם, וצררו אתכם על הארץ אשר אתם יושבים בה, וכאשר דמיתי לעשות להם, אעשה לכם. כלומר, אם לא תקיימו את מצוות הירושה, כלומר, אם לא תפעלו פעולה של כיבוש שכוללת גם מלחמה, התוצאה תהיה, עכשיו כאן צריך להקשיב, דיברנו על זה גם אתמול בשיעור א', התוצאה תהיה, ואני חושב שהתיאור כאן הוא תיאור תוצאתי, לא עונש. לסיקים בעיניכם ולצנינים בצדיכם, זה לא שהשם אומר, אני אניש אתכם בזה שהם יהיו כאלה. זאת תוצאה טבעית, אם תשאירו את הגויים בארץ, ולא תלחמו בהם, תכבשו אותם ותורישו אותם, צריך לפרש מה, בסוף כאילו, מה זה אומר, כאילו, גירוש, הריגה מוחלטת, הריגה, צריך להעלות איזה מילים. אבל אם לא תהיה פעולה מלחמתית של כיבוש והם יישארו לשבת בארץ, הם יהיו לסיקים ולצנינים ולצוררים. הם יהיו אויבים שלכם בארץ. ההוראה הזאת נראית כהוראה, או ההנחיה הזאת הוראה במישור המדיני. אי אפשר להיכנס לארץ ולהתיישב בה בלי להילחם בגויים ולהוריש אותם. אחרת הם ימשיכו להיות אויבים שלכם מתוך הארץ. ככה התורה אומרת, זה לא מתייחס לעבודה זרה כאן. זה מתייחס למצב הפוליטי, המדיני, צוררים, כן, צררו אתכם על הארץ אשר אתם יושבים בה. סיקים וצנינים, זה קוצים, זה הצקה מציאותית. זו פרשה אחת. הפרשה השנייה היא בדברים זין. דברים זין כתוב, כי ואחר השם אלוקי ראה לארץ, אשר אתה ושמה לרשתה, ונשל גורים מפניך, חיתי וכו' וכו'. ונתנם השם אלוקיך לפניך, והיקיתם. החרם תחרים אותם. היקיתם, טוב, ברור, נכון? צריך להקוד אותם במלחמה, אבל יש מילים מפורשות. החרם תחרים אותם. מה פירוש המילים האלה? מה זה החרם תחרים אותם? כילאון גמור, השמדה. כן, בשפה שלנו. החרם, תחרים אותם. לא תחיה כל נשמה. פשוט, לא תחיה כל נשמה, זה לא חידוש. למה זה כתוב רק שם, לא תחיה כל נשמה? כי זה בא להוציא מהמקרה היוצא מן הכלל. כי כיוון שהתורה אמרה, בערים הרחוקות תשאיר אותם בחיים, תלחם רק עם הצבא. אז היא אומרת, בערים הקרובות, לא, לא תחיה כל נשמה. כמו שאמרתי לך כבר. זה לא חידוש. החרם, תחרים אותם. אז אם אני קורא דברים זין, ובמדבר למד ג' על רקע דברים זין, צריך להוריש פעולה מלחמתית של כיבוש. והפעולה מלחמתית של כיבוש כוללת בתוכה, לא תחיה כל נשמה, ואחר כך לא תכרות להם ברית, ולא תכונן, ולא תתחתן בם, וכו' וכו', כי אסיר את בנך מאחריי, כן? זה ההמשך של הדברים. אם תשאלו, נו, אם מורישים אותם ולא תחיה כל נשמה, וכו' וכו', אז מה שייך ברית? כאילו, כבר כולם מתו. אפשר להגיד, טוב, אם לא עשית את זה, אבל גם יש התפתחויות היסטוריות. כן? יכולים, יש פעולה מלחמתית ראשונית, היא מנקה את השטח. אחר כך יכולים להיות בודדים, יכולים להיות תהליכים אחרים. התורה אומרת, גם הבודדים שאחר כך לא תיחות להם ברית, לא תכונם וכו' וכו'. יכול הטוען לטעון, אולי אחרים תחרים אותם מתייחס לא לזה שאין, שכל נשמה של גוי לא יכולה לחיות, אלא שצריך להשמיד את ההתיישבות הכנענית במובנה המדיני, שלא יהיו, לא תהיה התיישבות כזאת, לא יהיו ערים כאלה, לא יהיו ממלכות כנעניות כמו שהיו מבחינה היסטורית, כן? ממלכות עיר כאלה, כן? לא יהיו מלאכות כאלה. בודדים יישארו, לא תיחות להם ברית, לא תכונם, לא תתחתן בם, וכולי וכולי. ככה פרשה כאן אומרת. עכשיו, בואו נקשיב עוד פעם למה שכתוב בדברים יוד, על רקע שתי הפרשות האלה, כן? מילים שבדרך כלל לא שמים אליהם לב, אבל חשבתי שכן צריך לשים אליהם לב הפעם. לא דברים יוד, דברים כף. טעות. כן, דברים כף. דברים כף, זה מתחיל לפסוק יוד, אבל אני רוצה לקרוא שני פסוקים שפתאום יכולים להישמע אחרת. כתוב שם רק מערי עמים האלה, אשר השם אלוקיך נותן לך נחלה, לא תחיה כל נשמה, רק, כלומר, מה זה הרק הזה? כאילו כבר אמרו, מה שאמרתי לך קודם, אחרים תחרים אותם, זה מערי עמים האלה, עליהם אמרתי לא תחיה כל נשמה, כי אחרים תחרים הם, מכירים את המילים? אחרים תחרים הם, זה פירוש ללא תחיה כל נשמה, זה כבר היה כתוב, זה לא חידוש. אז מי צודק? רשי או הרמב״ן לפי זה? רשי או הרמב״ם? רשי. נכון? אתה מצדיק את דרכו של רשי, בסדר, אני איתון טענה, עכשיו נמשיך לקרוא, כן? כי אחרם תחרים הם, החיטי, האמורי, הכנעני, הפריזי, החיבי והיבוסי, כאשר צבחה השם אלוקיך. מילים תמימות, כאשר צבחה השם אלוקיך, קדימה. כמה פעמים עוד בספר דברים כתוב כאשר צבחה השם אלוקיך, או כאשר צבע השם אלוקיך, קדימה, נראה אתכם, נו.
והם מגיעים וזה עוברים על זה, כאשר צבחה של... מה? כמה פעמים בספר דברים כתוב כאשר צבחה השם אלוקיך, צריך לקיים מצווה כמו שציווה אותך השם. כיבוד אביהם, נכון? עוד? בספר הדיברות כמובן, כן? בספר הדיברות. איפה עוד? רמז, זה לא רחוק מכיבוד אביהם? שבת, נכון? גם בספר הדיברות. איפה עוד? קנינו פרק תשאו את זה, תעשו, לא? אל תסמכו עליי. מה כתוב בעיר הנידחת? הוא עובר את הקטע כל שני יום, מה אתה רוצה ממני? שאלתי אותך, כאשר צבחה השם אלוקיך, איפה כתוב עוד? אתה צודק, אמרת משהו נכון, אבל תשובה נכונה לשאלה אחרת, עקיבא, כן? נו, איפה כתוב עוד כאשר צבחה? נו? מה כתוב? תקרא. מה? ועשיתם לכם בספר נעד כל השם צבחה השם אלוקיך. כן. איפה צבחה השם אלוקיך? איפה צבחה השם אלוקיך? סרט הדיברות. נכון. עוד? יש עוד? מישהו מצא משהו? לא, אין. אז בוא... מה זה? מה כתוב? בסדר, אני לא מדבר על הכלל, על הכלל, בסדר, זה כל ספר דברים. מתי משה רבנו עוצר באמצע הדיבור ואומר כמו שהשם ציווה? עושה הפניה, רפרנס, כאילו, כן, אתם יודעים את זה כבר, כן, מכירים את זה. יש הרבה פעמים בספר דברים, אבל זה, בשביל זה לא מספיק פרויקט השו"ת, זה תמיד הבעיה. יש נוסח אחר, לא כאשר ציווה, אלא כאשר דיבר. כדי שלא תגידו שהתעיתי אתכם, אחר כך מישהו יבוא לשאול אותי. כאשר דיבר, זה נמצא הרבה פעמים בספר דברים. אבל כאשר דיבר זה לא כאשר ציווה. כאשר דיבר, משמעותו כמו שהשם הבטיח. כמו שהוא ייעד לכם. כאשר ציווה זה כמו שהוא ציווה. כאשר דיבר נמצא כמה וכמה פעמים, תחפשו. כאשר ציווה, עכשיו אפשר להגיד את זה בצורה מסודרת. עשרת הדיברות, כאשר ציווה בעשרת הדיברות, וזה נאמר בהקשר ספציפי, כי בעשרת הדיברות משה רבנו אומר, עכשיו אני הולך להגיד לכם את עשרת הדיברות, כמו שהשם ציווה בהר סיני. ובעצם בכל ספר דברים, עוד פעם אחת, היא הפעם שלנו, בפסוק הזה, כתוב כאשר ציווך השם אלוקיך. כלומר, שמשה רבנו אומר את זה, אומר, אני לא מחדש עכשיו שום דבר. דיברנו כבר על כיבוש ארץ ישראל. וכבר יש לכם ציווי על כיבוש ארץ ישראל, זה כבר כתוב. זה כאשר צבחה השם אלוקיך, לא שיניתי שום דבר מהציווי על כיבוש ארץ ישראל. מה שנוסף זה הערים הרחוקות, כרש"י. כן? אז הקריאה הזאת, תשומת הלב לקריאה הזאת, מצדיקה את רש"י. אבל אנחנו לא נשאיר את הרמב״ם והרמב״ן לבד. כן? לא ילכו לבד. כן? אני לא זה. אני אומר, אני חושב שהקריאה, קריאה טובה של הפרשה, מצדיקה את רש"י. תשאל, אבל תשאל. סליחה. קראת במדבר, זה מצוין, כאשר צבחה, אבל קראת אותה מדברים זין. לא, מה שאני... כן, כן, מה שאני... לא, לא. כאשר צבחה מפנה במדבר... במדבר... כן, במדבר למד ג', נכון. אבל המבנה של הטענה הוא כזה. אני אומר, בדברים זין, משה רבנו פירש כבר את הציווי המדבר למד ג', איך צריך לקיים אותו. הזיקה ביניהם היא זיקה ישירה. כן, שתי פרשיות שעוסקות באותו דבר. מה זה? לא, מה שאני אומר זה כך, שמשה רבנו רוצה להגיד בפרשה הזאת, כאשר צבחה השם אלוקיך, הוא אומר, מצוות הכיבוש כבר הוגדרה, אתם מכירים אותה, לא רק בפסוקים האלה, עלי רש, כן, נאמר כמה פעמים, כן, זאת אומרת, לרשת את ארצו וכו', יש במקומות שונים. כאן כשהוא בא לחדש את המצווה של קריאה לשלום, הוא בא לחדש רק את הציווי של ערים רחוקות. וכשהוא מגיע לערי העמים האלה, הוא אומר, זה כבר ציוויתי אותך. פה אני לא מחדש לך שום דבר, והסיבה היא כמו שאמרנו כבר הרבה פעמים, בגלל העבודה זרה, למה נשאר ללמדו אתכם לעשות? לא זה חידשתי לך. מה שאני אומר שלא תחיה כל נשמה, זה לא חידוש של הפרשה הזאת, אלא זה ישן. ובמקומו כשזה נאמר, זה נאמר בלי קריאה לשלום, ואין סיבה לחשוב שהתורה באה לשנות את עמדת היסוד שלה, הייתה צריכה להגיד אותה במקומה. היא באה להוסיף הלכה שלא דיברה. עכשיו, בגלל שמשה רבנו נותן לנו כאן רפרנס, הוא אומר, אני דיברתי איתכם, אמרת כבר, שמעתם את דבר השם בהקשר הזה, הוא אומר, אני רוצה שתקיימו אותו כמו שדיברנו עליו, ורק כאן. זה מקום היחיד, כיוון שזו עיקרה של מצוות הכיבוש. עכשיו, אני רוצה להסביר את, לתת מובן לעמדת הרמב״ם והרמב״ן, אבל קודם כל, לפני שנסביר את זה, להציג את המחלוקת שיש בין הרמב״ם לבין הרמב״ם שנוגעת לציר אחר בכלל.
עד עכשיו דיברנו על מלחמת שבעת עממים, והשאלה, במלחמת שבעת עממים יש קריאה לשלום, והצגנו את המחלוקת. אבל שמנו לב, וזו נקודה שמאוד מאוד משמעותית, שהרמב״ם בונה את כל הציר של המחשבה שלו, הבחנה בין מלחמת רשות למלחמת מצווה, על הקטגוריות הבאות. הרמב״ם אומר, לא קראנו את זה בפנים, אבל אתם קראתם בפנים. הרמב״ם אומר, מהי מלחמת מצווה? יש שלושה פרטים. עזרת ישראל מיד, צר, מלחמת הגנה, נניח אותה עכשיו בצד. אין ברירה, חייבים להילחם. ועוד שני פרטים. יש שתי מלחמות, שני סוגים של מלחמות שהקדוש ברוך הוא ציווה. עמלק ושבעת עממים. אלה שתי הקטגוריות. אלה מלחמות מצווה. כל שאר המלחמות הן מלחמות רשות. עכשיו, מתוך כך הרמב״ם בונה כאילו את כל השפה שלו, כל העולם שלו. כמו שראיתם במקורות, הרמב״ם חוזר שוב ושוב, גם כשכתוב בסנהדרין בהתחלה, שסנהדרין אין מוצאים למלחמת המצווה אלא על פי 71, הוא אומר, מה זה מלחמת המצווה? מלחמת עמלק, מלחמת שבעת עממים. וכן, בכל מקום ומקום, זה המושג שלו. כשאנחנו מדברים על מלחמת מצווה זה. הפרשה הזאת שלא תחיה כל נשמה עוסקת במלחמת מצווה. כפי שהראינו, הרמב״ם קושר את תנאי המלחמה, קריאה לשלום וכולי, גם למרכיב דתי, לא רק למרכיב אזרחי. כלומר, הוא אומר שהגויים, כדי שהם יענו לקריאה לשלום, צריכים להסכים לא רק לקנייה אזרחית, אלא גם לקנייה דתית, לקבל על עצמם שבע מצוות בני נוח, השלמה דתית. כך הרמב״ם מבין את העניין. שואל הרמב״ן, או תוקף הרמב״ן, אפשר להציג את זה בצורות שונות, בדברי הרמב״ם חסר מרכיב מאוד מאוד יסודי, כן, שלא נזכר בכלל בתורת המלחמה שלו, בתיאוריה של המלחמה, בתיאור של המלחמה. ואת הרמב״ם, כשהוא מדבר על מלחמת שבעת עממים, מלחמת עמלק, מדבר על מלחמות בעלות אופי מיוחד שקשורות, בדיוק כמו שהתורה אומרת כאן, לכך שהארץ ישראל מלאה עבודה זרה, מלאה השחתה רוחנית, דתית, ומוסרית, וצריך לסלק את ההשחתה הזאת, בעיקר לסלק את העבודה הזרה, מלחמת חורמה בעבודה זרה. אבל יש סיפור אחר גדול, שבכלל לא בא לידי ביטוי בדברי הרמב״ם. עם ישראל נכנס לארץ ישראל, הוא צריך לכבוש אותה מסיבות מדיניות, לא מסיבות דתיות. איפה הקטגוריה הזאת בדברי הרמב״ם? עכשיו אני שואל את פעמיים איפה הקטגוריה הזאת. אחד, למה הרמב״ם לא מגדיר באופן פשוט שכשעם ישראל בא לכבוש את ארץ ישראל, לכיבוש ארץ ישראל, כדי לשלוט בה, כדי שתהיה לנו בריבונות, הוא חובה ומצווה. כן, הקטגוריה הזאת חסרה. בגמרא אצלנו, במנדלד עמוד ב', בסוף הפרק, כשרבא מסביר את המשנה, הוא אומר, כן, המשנה האחרונה בפרק, אמר רבא, מלחמות יהושע לכבוש, דברי הכל חובה. מלחמות בית דוד, לרווחה, דברי הכל רשות, כפליגי וכו'. מלחמות יהושע לכבוש, דברי הכל חובה. חובה זה מצווה ויותר מצווה, נגיע לזה בהמשך. כלומר, מה רבא אומר? הוא אומר, כשיהושע בא לכבוש את הארץ, אז מלחמת כיבוש היא מלחמת מצווה. כשהתורה מדברת על מלחמת מצווה, הקטגוריה היא לא דתית, אלא מדינית, פוליטית. עם ישראל רוצה להתיישב בארץ ישראל, הוא צריך להילחם. ראינו במדבר למד ג', השפה של התורה מורכבת משני מישורים. יש בה מישור דתי, בליתם את משכיותם, שיברתם את מצבותם, מזבחותם, וכולי וכולי, ברור. גם בדברים זין, לא תיחות להם ברית ולא תכונם וכולי. אבל יש בה גם שפה מדינית. עם ישראל צריך להוריש כדי להתיישב, כדי שיוכל לשבת בארץ. ואם לא תעשו את זה, לסיכים בעיניכם, צידים מצידיכם, וצררו אתכם על הארץ אשר אתם יושבים בה. כלומר, חובת הכיבוש בדרך המלחמה היא חובה שנגזרת מהחובה המדינית של עם ישראל. ליישב את ארץ ישראל, אין אצל הרמב״ם קטגוריה כזאת. הצד השני של העניין הוא שכשמגיעים לקריאה לשלום, כיוון שהסיפור הוא דתי, כלומר, המלחמה, מלחמת שבעת העמים, מלחמה בעמים עובדי עבודה זרה. מלחמת עמלק היא מלחמה בעם שמייצג את ההפך מהאמונה. אז השאלה שהרמב״ם שואל היא האם הם מוכנים להשלים השלמה דתית, או לא להשלים השלמה דתית. ואין שום אפשרות ביניים. אם אנחנו נלחמים, נתחיל בשאלה פשוטה. אם אנחנו נלחמים בעיר רחוקה, כן, בחול, כן, אנחנו מציעים להם הצעת שלום. האם אנחנו מעוניינים שכל הגויים שאנחנו נלחמים איתם כדי להרחיב את הנכסים, כדי לקבוע עמדות הגנה רחוקות יותר, או כדי להרחיב את ההתיישבות הישראלית, שכל הגויים יחיו לפי התנאים של התורה לגויים, שהם מצוות בני נוח? אם הם יסכימו איתנו ויהיו בשלום ויחיו על פי אמונתם, יהיו שם כנסיות, יהיו שם לא יודע מה, וכו' וכו', במקומות החוקים, לא בארץ ישראל. אבל הם יענו לקריאה לשלום. קודם כל, פשוטו של מקרא, שזה מספיק, התורה לא מדברת על קניעה דתית, היא מדברת על קניעה פוליטית. שתיים, אליבא באמת, למה זה מפריע לנו?
כלומר, האם הרמב״ם כשהוא מכונן כאן איזו הגדרה שהגויים צריכים לקבל שם יסוד בני נוח, חושב על איזה אימפריאליזם דתי שבו אנחנו מרחיבים את גבולות הארץ ויחד עם זה מרחיבים את האמונה בהשם אחד, כאילו, ובאופן עכשיו ברור שאי אפשר להגיד את זה לגמרי, שהרי אין שום חובה לכבוש ערים בחול, זה מלחמת רשות. אבל בתוך מלחמת הרשות הכלל הקובע את הכניעה לשלום הוא כלל של קבלה דתית. נכון, הרמב״ם יכול להגיד, כן, יכול לומר, אני לא מתכוון לאימפריאליזם דתי בכלל, זה לא הכוונה שלי, אלא אם עם ישראל רוצה להרחיב את הריבונות שלו, לא בתוך ארץ ישראל, אלא תחת הריבונות הישראלית, תהיה במקום שתהיה, גם במקום רחוק, לא יכול להיות שיהיו מרכיבים של עבודה זרה. הריבונות קובעת, לא קדושת הארץ קובעת, אלא קדושת העם קובעת. בסדר? אפשר לנסח את זה באופן הזה. לכן הרמב"ם אומר, אם אנחנו רוצים להילחם, ואנחנו רוצים להכיל ריבונות במקומות רחוקים, אין לנו ברירה, אלא שמי שיושב שם יקבל על עצמו שבע מצוות בני נוח. לא יכולים להיות מרכיבים של עבודה זרה תחת ריבונות ישראלית. אבל יש אופציה אחרת. הרמב"ן חולק על הרמב"ם בציר הזה, בציר של תפיסת כיבוש ארץ ישראל והגדרת מלחמת המצווה ממילא, על כל הציר, כן? באופן נרחב. בוא נראה את כל המחלוקת שלו, כי היא מחלוקת תיאורטית בעלת המון המון השלכות, כמו צריך לבאר אותה, אבל קודם כל נראה את הניסוח שלה. אז בוא נראה בבקשה בדברי הרמב"ן, בוא תגידו לי איפה זה, דברי הרמב"ן, בוא נראה בהשגות, איפה זה, כן, בהשמטות. הרמב"ן כותב, לא צריך את כל הדיבור, נצטבנו לרשת את הארץ בהתחלה בעמוד 4. נצטבנו לרשת הארץ אשר נתן האל יתברך ויתעלה, לא נעזבנה ביד זולתנו. טוב, לרשת את הארץ, בינתיים זה פתוח, לרשת, אפשר לרשת בכל מיני דרכים, כן? אבל הרמב"ן כותב בהמשך, המצא את זה, איפה הוא מגיע למלחמת מצווה, תעזרו לי. שלוח השם אתכם יקדש ברנע, וכתוב את הראשון לכם אתם לא. הוא ראה שהייתה מצווה ולא ייעוד והבטחה. אומר בשורה שישית מלמטה, שביעית מלמטה. וזוהי שהחכמים קוראים אותה מלחמת מצווה. וכך אמרו בגמר סוטה, במה שקראנו לפני רגע, דברי רבא. אמר רב יהודה, מלחמת יהושע לכבש, זה רבא אצלנו. מלחמת יהושע לכבוש, דברי הכל חובה, מלחמת דוד לרווחה, לשון ספרי, וירישתה וישבתה בה, בזכות שתירש ותשב. כלומר, אומר הרמב"ן, יש מצווה לרשת את ארץ ישראל, והקיום של המצווה הזאת היא על ידי מעשה כיבוש מלחמתי, במלחמה. אין דרך לכבוש אלא על ידי מלחמה. תיאוריה פוליטית. אי אפשר לכבוש בלי מלחמה. תכף נחשוב מה הרמב"ם חושב, במה הם חולקים. אבל זה לא יכול להיות אחרת. כלומר, הרמב"ן לא רק אומר שיש מצווה לרשת את הארץ ולהתיישב בה. מצוות יישוב ארץ ישראל, ירושת ארץ ישראל, שהרמב"ם שכח בספר המצוות, הוא השמיט. אלא הרמב"ם גם מגדיר שהמצווה הזאת היא מלחמת מצווה. לא כמו שהרמב"ם אומר שמלחמת מצווה היא מלחמה למלחמה לסלק עבודה זרה, מלחמה בעלת אופי דתי של שבעת עממים, אלא מלחמת המצווה, מלחמת כיבוש ארץ ישראל. כן, ככה מבין הרמב"ן. אז זה גם הגדרה שונה בתורת המלחמה, מה מלחמת מצווה, וכמובן הגדרה שונה בהלכות יישוב וכיבוש ארץ ישראל, משתי הבחינות. עכשיו, יש לתיאוריה השונה של הרמב"ן נפקמינות משמעותיות, חלקן כתובות כאן לפנינו, בואו נקרא. הרמב"ן ממשיך ואומר, ואל תשתבש ותאמר, שורה שלישית מהסוף, כי המצווה הזאת היא המצווה מלחמת שבעת הימים שנצטוו לאברהם אחרי מתחרים, אין הדבר כן. לא, זה לא זהה, אין זהות, כמו שהרמב"ם חושב. לא, מלחמת מצווה זה לא מלחמת שבעת הימים וזהו, זה גם, אבל כל מלחמה לכיבוש ארץ ישראל, גם כשהיא לא תלויה בשבעת הימים, היא קיום של המצווה לשבת בארץ, ואיך מקיימים את המצווה לרשת את הארץ? על ידי מלחמת כיבוש. כיבוש נעשה על ידי מלחמה, שאנו מצטבנו להרוג אומות הם מלחמה ממנו, אם רצו להשלים, נשלים עמהם, ונעזים בפניהם ידועים. הרמב"ן אומר, ההגדרה של הרמב"ן, כמו שאמרתי גם קודם, יש עמה גם כולה. כי אם אתה מגדיר שמלחמת מצווה היא מלחמת שבעת עממים, שבעת עממים זאת שאלה דתית, זה לא שאלה פוליטית, לפי דעת הרמב"ם, כן? אם מבחינה דתית הם מקבלים על עצמם את תנאי הקנייה הדתיים, אז הכל בסדר, אפשר להשאיר אותם. אבל בדיני כיבוש זה לא יכול לעבוד. אם תישארנה ערים ארץ ישראל, עוד כל ארץ ישראל תהיה מיושבת בכנענים צדיקים, חסידי אומות העולם, אז אנחנו כבשנו את הארץ? לא. אפילו שמבחינה דתית פתרנו את הבעיה. שוב, כן, יש כאן כולה ויש כאן חומרה. לכן נראה את הדברים, ואם רצו להשלים נשלים מהם ונעזם את תנאים ידועים, אבל הארץ לא נניח אותה בידם, ולא ביד זו אותם מן האומות בדור מן הדורות, וכן אם ברחו עמותם מפנינו וכו' וכו'. כן, כותב הרמב"ן. עכשיו, שנייה,
עכשיו, הדברים האלה יש להם השלכה נוספת שצריך לקחת אותה בחשבון, ואותה הרמב״ן כותב, כן, העמדה של הרמב״ן, אותה הרמב״ן כותב בפירושו לתורה, לא בהגדרת המצווה. כיוון שהרמב״ן מבין ששפת המלחמה של התורה היא לא רק דתית, היא גם דתית, אבל בהקשר הדתי הוא מסכים לרמב״ם שהשאלה באיזה מקום דתיים נמצאים, הם יכולים להיכנן מבחינה דתית, להשלים איתנו, ואז אנחנו יכולים לקבל אותם. אבל יש עוד שפה, יש שפה מדינית. המלחמה שייכת, זה כמובן השקפה פשוטה, כן? לא, החידוש הוא לא חידוש גדול ברמה של התיאוריה הפוליטית, אבל צריך להבין את המחלוקת עם הרמב״ם. המלחמה היא כמובן גם פעולה פוליטית מדינית, והיא קשורה לחובת הישיבה בארץ וירושתה, המתחילה בכיבוש ונמשכת בהתיישבות, כמו שראינו קודם בלשון התורה. והורשתם את הארץ, והישבתם בה, והתנחלתם אותה בגורל, וכו' וכו'. כיוון שכך, כיוון שהשפה היא שפה פוליטית, זה מאפשר לרמב״ן לחשוב אחרת על מושג הקריאה לשלום. נראה את זה בפירושו לתורה תכף. אחיה רצה לשאול, מי רצה לשאול? שנייה, שנייה, אותו אני רואה אותך פה, זה משהו נורא. חכה רגע, הרמב״ן על התורה, תראו בבקשה. ונראה, פסקה שלישית, עמוד 2, פסקה שלישית מצד שמאל. ונראה שיש הפרש עוד בשאלת השלום. שבערים הרחוקות נשאל להם לשלום, ושיהיו לנו למס ויעבדונו. אבל בערי העמים האלה, נשאל להם לשלום ומיסים ועבדות על מנת שיקבלו עליהם שלא לעבוד עבודה זרה. הרבן עושה עוד חילוק. חילוק מתבקש, היה צריך להגיד אותו קודם. הרבן אומר, בערים הרחוקות, מה פתאום אנחנו צריכים שהם לא עבדו עבודה זרה? אנחנו צריכים שהם יעשו איתנו שלום, אנחנו רוצים לכם, כמו כל עם שרוצה להכיל ריבונות. אם הם מקבלים את מרותינו, הם יכולים להיות אזרחים בממלכה הישראלית לפי תנאים מסוימים, מיסים, זה תמיד יש, כן? וכולי, ועבדות, אפשר להגיד אותה בווליום חזק או בווליום חלש, אולי תלוי בהיסטוריה, תלוי איך רואים עבדות. גם אמרנו, למה אנחנו צריכים שהם יקבלו עליהם תנאים דתיים בחוץ לארץ? הרמב"ן מבין שהשמדת העבודה זרה היא פרויקט של ארץ ישראל. הרעיון של הריבונות הישראלית הוא שיכולה להתרחב מחוץ לארץ ישראל הוא רעיון נכון, הוא גם רעיון פוליטי כללי, הוא גם הבטחה של התורה, שהארץ יכולה להיות מנהר מצרים עד הנהר הגדול נהר פרט, אבל הוא לא קשור לעבודה זרה. עבודה זרה, סילוק העבודה זרה באופן מוחלט קשור לקדושת הארץ. יצאנו מהארץ, זה לא סיפור. זה יותר מתאים לפשוטה של מקרא, כי התורה הייתה צריכה להגיד, וקראת אלוהי לשלום, והיה עם שלום תענך. מה זה שלום? במילה שלום תמון גם, תמונה גם תשובה דתית, שמצאות מנוח, הרמב״ם צריך להסביר את זה, זה לא כתוב. אבל צריך לשאול את הרמב״ן, זה קרוב לפשוטו של מקרא בערים רחוקות. אבל מה עם ערים קרובות? הרי גם בערים קרובות לדעת הרמב״ן יש קריאה לשלום, ושם הרמב״ן אומר שכן צריך שהם לא יעבדו עבודה זרה, שהרי זה בארץ ישראל. אומנם הרמב״ן יכול להגיד, הוא אומר את זה גם, אני לא יודע את זה מתוך הפרשה הזאת. מאיפה אני יודע שהם צריכים לקבל הם לא לעבוד עבודה זרה? מכל הפרשיות הקודמות, מדברים זין. במדבר למד ג', זה לא כתוב כאן. זה שהם צריכים חוץ מלענות לשלום, היינו, כניעה מדינית, הם צריכים גם להסכים להיות גויים כשרים, שיוצאות בני נוח, זה מובן במשתמע מתוך המדבר למד ג', כי אחרת הם נשארים עובדי עבודה זרה, צריך להחריט אותם, אין ברירה. אבל זה רק בארץ, כל הפרשיות האלה של במדבר למד ג' דברים זין, זה רק בארץ, ובחול אין בזה טעם. ובכל אופן, וזה מעניין, הרמב"ן היה מוטרד מפשוטו של מקרא, ואני חושב גם מהשאלה, עד כדי כך, שהוא אומר, התורה אומרת לקרוא לשלום, והוא מבין שלקרוא לשלום זה גם בארץ, שהוא הציע עוד פירוש לגבי מלחמת שבעת הימים, שהולך צעד יותר רחוק מהרמב"ם, תראו. שעוד רגע, עוד רגע אני רוצה לסיים את זה, כן? שכבר, קודם כל סיום העניין, למה לא הזכיר כתוב זה בפרשה הזאת, את עניין הקבלת של המצוות לנוח, שכבר נאסרנו בעבר זרה, לא ישבו בארצך, פניחתי אותך לכתבות האלה, אם זה בשמות ובמדבר ועוד. וייתכן שלא נצטרך להודיע להם רק השלום והמיסים והשיעבוד, גם בארץ ישראל. שלא כרמב"ם, הרמב"ם אומר, תנאי הקנייה כוללים קבלת של המצוות לנוח, כלומר קנייה דתית. הרמב"ן אומר, לא, אנחנו צריכים להודיע להם שיהיו אזרחים. ואחרי שיהיו משועבדים לנו, נגיד להם שאנו עושים משפטים בעבודה זרה ועובדיה, בין יחיד, בין רבים. הרמב"ן אומר, יכול להיות שבאמת השלב הראשון, הוא כמו בכל כיבוש, הוא שהם יסכימו להיות אזרחים. לא מסכים להיות אזרחים, תלכו מכאן או שנהרוג אתכם. אבל אם אתם מסכים להיות אזרחים, תקבלו את החוקים שלנו וזהו. כמס ועבדות, כלום, לפי הפירושים. ורק אחרי שהם נהיים אזרחים, אנחנו אומרים להם, חלק מהחוקים שלנו, אנחנו מבחינים, אנחנו לא צריכים לשמור שבת, חלק מהחוקים שלנו זה שהם מצוות בני נוח. כלומר, זה שלב שני וזה לא תנאי בהסכם השלום. כן, זו מחשבה מאוד מעניינת של הרמב"ן, שמשאירה את הפרשה בדברים כף בהקשר הפוליטי שלה.
כן? זאת אומרת, באמת ההקשר הדתי הוא תוספת שבאה מבחוץ, ובגלל ההכרח שלא תהיה עבודה זרה בארץ ישראל, אבל מהותית אין לנו איזו מחשבה כזאת שריבונות ישראלית מחייבת שכל מי שיהיה תחת ריבונות ישראלית לא יעובד עבודה זרה. אפשר שיהיו נוצרים בריבונות ישראלית, אפשר שיהיו עובדי עבודה זרה ממש בריבונות ישראלית, אם הם מקבלים את החוק הישראלי באופן כללי. שבן סוד בני נוח הם בעיית העבודה זרה בארץ ישראל, הרמב"ן ממקד אותו שם. נמצא, שכמו שאמרתי, שהרמב"ן, כיוון שהוא מרחיב את השיח, את שיח הכיבוש נקרא לו, כן? כיבוש ארץ ישראל וירושתה, ושיח המלחמה, לשיח פוליטי כללי, והוא לא ממקד אותו בסיפור הדתי. אצל הרמב"ם המלחמה, מלחמת המצווה, היא מלחמה דתית, רק דתית. כיוון שהיא רק דתית, יש בה תנאים דתיים. אצל הרמב"ן, כיוון שהיא בעלת משמעות מדינית, כל מלחמה, גם להרחיב את הארץ וגם בארץ, אפשר להסתפק או אפשר להתמקד בשפה הפוליטית, גם שמדובר בקריאה לשלום. די בקריאה לשלום שהם יסכימו להיות אזרחים שלנו. שאלה, ואז נדבר על התיאוריה, כן. בפירוש של התורה, זה נמצא בדף מקורות, בעמוד 2, פסקה 3. כן. אני בא לדבר על זה. כן. אני בא לדבר על זה עכשיו, אני רוצה לדבר על זה עכשיו, בסדר, זה השאלה הבאה. עכשיו אני נגביה טיפה את המבט, נסתכל, נתאר מה יש לנו, וננסה בדקות הקרובות, כמה שעשר דקות שנשארו, ננסה להסביר, לתת טעם מבחינה תיאורטית, להעלות מחשבות, בסדר, זה מחשבות שצריך עוד לאבד אותן ולעבוד איתן, ויש להן משמעות שונות, גם לא דיברתי על הכל, באופן טבעי. עמדת הרמב״ם שדיני המלחמה הם גם במלחמת הרשות וגם במלחמת המצווה היא לא רק לגבי דין קריאה לשלום, אלא היא הולכת לכל רוחב החזית של דיני המלחמה. גם בל תשחית לדעת הרמב״ם, זה גם מלחמת מצווה וגם מלחמת רשות. גם אשת יפת תואר, זה גם מלחמת מצווה וגם מלחמת רשות, נגד דברי חז"ל מפורשים בספרי. צריך לדון בזה, בסדר? אבל נשאיר את זה להמשך, כן? זה מעניין, זאת אומרת, זה משקף משהו כללי יותר בתפיסה של הרמב״ם. אז בואו נראה עכשיו, נתחיל מהמחלוקת הראשונה לפי הסדר, ואחר כך המחלוקת השנייה. המחלוקת הראשונה שבה נזכיר, הרמב״ם והרמב״ן הם בקואליציה, קריאה לשלום היא תמיד, גם ברשות, גם במצווה, גם רחוקות, גם קרובות, ורשי שאומר קריאה לשלום גם בחול, אבל לא בארץ, כיצד להסביר אותה? כיוון שרשי נתן לנו חומר, נשתמש בחומר של רשי ונתחיל ממנו, ודרך זה ננסה להבין. רשי אמר, למה אנחנו לא מקבלים את תשובתם של גויים שבארץ ישראל, של שבעת עממים, לדעת רבי יהודה ורבי שמעון גם יחד לפי רשי, כן, והלכה, אומר רשי, מפני שתשובתם מיראי, גם אם יקנו ויקבלו שם מצוות בני נוח, אי אפשר לסמוך על זה. אז מה הרמב״ם חושב? כן, מי שלמעלה, אם אפשר לסגור את החלון, ששם לא שומע, מפריע לי. מי שם למעלה. מי שיכול לעלות, להגיד להם שיסגרו זה כאיכשהו. בעיות ריכוז, סליחה שזה. מה חשב הרמב״ם? אחד, יכול להיות שהרמב״ם באופן פשוט, לפי הערכתו, אם עושים תשובה, לא צריך, כלומר, אם מקבלים שיהיה לצעות בני נוח, והם מצהירים על כך והם חיים כך, לא אכפת לנו המניעים, אנחנו לא צריכים לחשוש מסיבה זו או מסיבה אחרת, זה יכול לעבוד. בואו נשאל שאלה פשוטה, לא לגבי תשובה, אפילו לגבי קבלה אזרחית. כן, יש לנו ברית דמים עם הדרוזים, כן? שאלה כבדה. כן, האם הדרוזים קיבלו את ברית הדמים הזאת שלנו מיראה או מאהבה? ב-48 אני מתכוון. שאלה, כן, לא פשוטה, כן? זה, איפה זה נמצא במונחים? רגע לפני כן הם היו עם הערבים, אתם יודעים שעוד בתשח, בגליל עוד היה טבח נורא שדרוזים טבחו בחיילי צהל, כן, בגליל. בואו נזכיר את שם המקום כדי לא וכו'. אבל אחר כך הם קיבלו על עצמם את הברית, ומאז הם ברית דמים, ברית של מסירות נפש ממש, כאילו שהיא בהרצה והערכה. אבל זה לא היה תמיד ככה. קשור לחוקים שלהם וכו'.
אז הרב יכול להגיד, בסדר, המניעים יכולים להיות כאלה וכאלה, אבל אם בפועל הם מקבלים, בסדר? אבל לא, כן. רוצה לומר עוד, לחדד את זה עוד יותר. יכול להיות שהרמב״ם אומר, באמת אנחנו, השאלה של קבלת שבע מצוות בני נוח במהותה, היא לא שאלה מנטלית, או שאלה של הרוח הדתית של הגוי. כמו שאמרתי גם קודם, אני חושב שהרמב״ם, אפשר להגיד שהרמב״ם חושב שכל הגויים יהיו גויים כשרים, אבל אני חושב שזה לא הבעיה העיקרית. הרמב״ם מבין שתחת ריבונות ישראלית לא יכול להיות שתהיה עבודה זרה. אמרנו, גם בחול, גם בארץ, אין הבדל לדעת הרמב״ם. במובן הזה הוא מחמיר יותר. אבל כשהרמב״ם מדבר, שאומר לא תהיה עבודה זרה, הוא אומר, אם זה תחת הריבונות שלנו והם שומרי חוק, זה לא אכפת לי. כמו שלא אכפת לי למה אדם לא נוסע ב 120 במקום 90 בכביש מהיר, אם בגלל שהוא פחד ממצלמות של המשטרה, או בגלל שהוא אוהב לנסוע 90. זה לא מעניין אותנו. השאלה היא שאלה אזרחית, היא שאלה מדינית. אם הגויים מקבלים על עצמם והם שומרים, זה בסדר. אם זה תחת ריבונות שלנו, והם שומרים על זה, מה אכפת לי אם עושים את זה מהירה או לא עושים מהירה? למה זה חשוב? עכשיו, יכול להיות שרשי פיקפק וחשב שיהיה מרד אחר כך. כן, זאת אומרת שזה תהפוך להיות בעיה. לא יודע. אבל באופן אמיתי, הרמב"ם מן הרי מחולוס, זה לא פרויקט גיור. זה לא פרויקט הפיכת כל העולם לדתי, אלא זאת הגדרה והגבלה שבדיני עבודה זרה של עם ישראל, פן יחתיו אותך לי, למען שלא ילמדו אתכם לעשות. כל עוד הם שומרים על החוק, לא אכפת לנו, כן, זה עוד נקודה שני. אבל יכול להיות שיש פה עוד נקודה, ואני חושב שכמובן שצריך לשים אותה על השולחן, והיא שאלת משקל הערכים, והיא שאלה מאוד מורכבת, של שלום וחמלה, לשון הרמב״ם, אני משתמש בלשון הרמב״ם, שלום וחמלה מצד אחד, ועבודה זרה מצד שני. בקריאה לשלום, יש הימור. יכול להיות שיש הימור, זאת אומרת, יכול להיות שהרמב״ם מבין שיש הימור, שכשאנחנו קוראים לשלום ואומרים, אם לא, אנחנו נהרוג אתכם, אז כדאי להם לענות, כן? ויש כאן לחץ חיצוני, והמוטיבציה היא בוודאי קשורה במונח יראה, כמו שרש"י אומר, בהחלט יכול להיות. אלא שהתורה מעדיפה את ההימור בגלל חשיבות השלום וחשיבות החמלה. בגלל זה. ורש"י חושב שמשקל העבודה זרה, כלומר, לפי שיטת רש"י, לא רש"י חושב, לפי שיטת רש"י, איך שהוא קורא את התנאים, כן? משקל המלחמה בעבודה זרה גובר על משקל השלום והחמלה, ולכן אסור לקרוא לשלום, כן? לדעת רבי יהודה, אפילו בערים רחוקות, כן? אסור אפילו בערים רחוקות, אי אפשר להשאיר כנעני, ולשנת רבי יהודה ורבי שמעון שניהם, לא, ולכן לא כותבים את התורה ולא מציעים להם הצעות ולא שום דבר. כלומר, יש כאן משקל הערכים. בספרי, במפורש בלשונו, זה בעמוד 3, אז הספרי אומר, וקראת עליה לשלום, בצד שמאל, גדול שלום, שאפילו מתים צריכים שלום, גדול שלום, שאפילו במלחמתם של ישראל צריכים שלום, גדול שלום, שדרי רום צריכים שלום, וכולי. כלומר, הספרי אומר, הקריאה לשלום היא קשורה בערך השלום. היא לא רק שאלה אם אפשר להתמודד עם עבודה זרה בצורה זו או אחרת, אלא שעם ישראל, הקדוש ברוך הוא אומר, שאנחנו צריכים לרצות שלום, ויש משקל ערכים, ונכון, הקף נוטה, אם קוראים לשלום, לטובת השלום, ויכול להיות שיש סיכון מה בעבודה זרה. ברור שאם הם לא נענים לגמרי לפי, זה לא יכול לעבוד, אבל אם הם נענים, גם אם אני חושד במניעים שלהם, וגם אם אחר כך פתאום נמצא אותם עובדים עבודה זרה, אבל הקריאה לשלום גוברת. בשיטת הרמב"ן, התומך ברמב"ם בנקודה זו, הדבר בא לידי ביטוי יפה בתוספת החמישית שלו למצוות של הרמב"ם, לא הרביעית שאותה קראנו, אלא החמישית, בעמוד 4, עמודה השמאלית, מצווה חמישית, שנצטווינו, כשנצור על עיר, להניח אחת מן הרוחות בלי מצור, שאם ירצו לברוח, יהיה להם דרך לנוס משם, כי בזה נלמוד להתנהג בחמלה, אפילו אם אויבינו בעת המלחמה, ובזה עוד תיקון שנפתח להם. זה ברור שזה לא קשור לעבודה זרה, הם בורחים. אבל ההלכה היא שלום, חמלה. לשון הרמב"ן. והרמב"ן מבין שזה שבמצור צריך להשאיר צד פתוח, כי אנחנו אוהבים שלום, אנחנו חומלים על חייהם של בני אדם, אנחנו נלחמים רק לפי הצורך. אז קריאה לשלום היא כדי להקטין את מחיר המלחמה, גם במחיר של סיכון מסוים, בזה שיום אחד יעבדו עבודה זרה. ברור שגם הרמב"ם וגם הרמב"ן לא חושבים שאפשר להשאיר עבודה זרה על קיומה. התורה מפורש אומרת, צריך להחליט בארץ ישראל עבודה זרה, ולדעת הרמב"ם, כאמור, בכל הריבונות הישראלית, גם לא בארץ ישראל. אבל השאלה כמה אנחנו מוכנים לסכן או להמר, היא שאלה משמעותית. לדעת רש"י, לפי פירושי התנאים, בכלל לא, שמירת העבודה זרה חייבת להיות מוחלטת ומראש, ואי אפשר להמר עליה. לדעת הרמב״ם והרמב״ן אפשר לקחת סיכון, ואולי
אני אומר אולי, וזה באמת מדרש מדהים, שרק אתמול ראיתי אותו פעם ראשונה בחיים, אני חושב, אלא עם זיכרוני מתעני, מדרש מדהים, ואולי המחלוקת הזאת בין רש"י מצד אחד לרמב״ם ורמב״ן מצד שני, היא תשמעו לא פחות מזה, מחלוקת בין הקדוש ברוך הוא למשה רבנו. ככה מדרש מפרש. אף לב אפלת, נראה את זה בפנים, דברים רבה. מה זה? כן, כן, אבל אני רוצה להראות איפה זה, תעזרו לי, דברים רבה. בעמוד 3, בצד שמאל למטה, כי תקרא ולהיר וכולי, ותגזור ומביאה כל הלך, אמר רבי יהושע דסיכנין משה רבי לוי. כל מה שגזר משה הסכים הקדוש ברוך הוא עמו, כיצד? לא אמר לו הקדוש ברוך הוא לשבור את הלוחות, הלך משה ושיברה מעצמו, ומניין שהסכים הקדוש ברוך הוא עמו, דכתיב, שר ברוך השיברת. עכשיו לענייננו, הקדוש ברוך הוא אמר לו, שילחם עם סיחון, שנאמר והתגר בו מלחמה, החל רש, את סיחון מלך חשבון, והתגר בו מלחמה. כלומר, לך תלחם איתו. מה עשה משה רבנו? מספר לנו בדברים פרק ב', וישלח מלאכים מדבר קדמות אל סיחון מלך חשבון, דברי שלום למור. עבר על מצוות השם. המדרש מרגיש פה בעיה, ואומר ככה, אמר לו הקדוש ברוך הוא, כך אמרתי לך להילחם עמו, ואתה פתחת בשלום, אני מוריד אתכם מהמנהיגות. לא. ההפך, זה מדהים. חייך שאני מקיים גזרתך, כל מלחמה שיהיו הולכים, לא יהיו פותחים אלה בשלום. שנאמר כי תקרא וליר ילחם אליה, וקראת אליה לשלום. עבר משה רבנו על מצוות השם, ונהג כרמב״ם ולא כרש"י. עכשיו זה יוצא יפה. אני הוכחתי קודם שרש"י הוא פשוטו של מקרא. תחשבו, זה דבר מעניין מאוד, שרש"י הוא פשוטו של מקרא, כן? שלא צריך לקרוא לשלום. אז רש"י הוא פשוטו של מקרא, אבל הרמב״ם הוא עמדתו של משה רבנו, כן, בתוך הסיפור. כן, הוא קורא את זה דרך העמדה של משה רבנו. המחלוקת בין משה רבנו לבין הקדוש ברוך הוא, היא המחלוקת בין רש"י לבין הרמב״ם, והקדוש ברוך הוא אומר, אני מקבל את זה. כן, וכאן מדובר כמובן במלחמת שיבת העמים, כמו שהרמב״ם מוכיח, כן, אחת ההוכחות שלו, מלחמת סיחון, שמשה רבנו קורא לשלום, במלחמת שיבת העמים, זה כנעני, סיחון הוא אחד משני מלכי הכנעני. טוב, עוד מה שאני רוצה להגיד, נגמר הזמן הפורמלי, אבל בכל זה אני אגיד עוד שתי דקות משהו. זה לגבי מחלוקת רש"י ורמב"ן. רש"י ורמב"ן ורמב"ם. לגבי המחלוקת בין הרמב"ן לרמב"ם, על שאלת הכיבוש, היא שאלה גדולה וכולי, צריך להרהר פה עוד שני עירורים, עכשיו להבין את המשמעות, איך הרמב"ם לא דיבר על מלחמת מצווה במונחים של כיבוש, ואת כל מושגי המלחמה הוא מעביר אותם רק לשיח הדתי. מלחמה שהיא מלחמת מצווה, היא מלחמה בעבודה זרה. קדוש ברוך הוא, כשהוא אומר לנו להילחם, מכריח אותנו להילחם, מחייב אותנו להילחם, אז זה כדי לעשות פעולה דתית, שלא תהיה עבודה זרה. שבעת עממים. אבל חוץ מזה אין חובה דתית, חוץ מעזרת ישראל מייצר, שהיא מלחמת הגנה, וזה ברור. איך הרמב״ם לא... אז אני רוצה לעשות שתי מחשבות, מחשבה אחת שהיא קיימת באחרונים, מחשבה שנייה שאני מעלה עכשיו. מחשבה הראשונה היא שהרמב״ם מבין ששאלת המלחמה האזרחית, המלחמה המדינית בשביל כיבוש ארץ ישראל, היא שייכת לברית בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, ושלא כפי שהרמב"ן חושב שהברית מתרגמת לכך שעם ישראל צריך לעשות מעשה ולכבוש את הארץ על ידי מלחמה, אז הרמב"ם מבין שזה שייך להבטחה של הקדוש ברוך הוא. מה הקדוש ברוך הוא אומר תמיד? שאם תשמרו את מצוותיי, אתן לכם את הארץ. אז לתת את הארץ זה לא מלחמה, הקדוש ברוך הוא ניתן את הארץ. איך זה יקרה בפועל? בסדר, יש דרכים. יכול להיות שבפועל נצטרך להילחם. כן, זה קורה כל הזמן. אבל בפועל זה שייך להיסטוריה, לא לשפה הדתית, לא לשפת המצוות. מצוות אנחנו מקיימים, את הארץ אנחנו מקבלים תמורת קיום המצוות. כתוב בעשרות פסוקים בתורה, זה לא צריך הוכחה. כלומר, שהיישוב הארץ הוא החלק של הקדוש ברוך הוא בעסקה, בברית. אנחנו בפועל צריכים לקיים אותו באופן שבו נצטרך, אנחנו צריכים להצטרף. אבל לתאר את זה כמצווה, זה לנסח לא נכון את יחסי הברית. המצווה שלנו היא לא להילחם בגויים, המצווה שלנו היא להילחם בעבודה זרה, ואז הקדוש ברוך הוא ילחם בגויים. ככה רמב"ם תפס את המושג של הברית, זה הסבר אחד. מעין זה נמצא באחרונים, כן? זה אני ניסחתי, דברים שנמצאים אצל כותבים אחרונים. מחשבה שנייה שהיא מחשבה יותר פוליטית, קשורה לתיאוריה פוליטית, היא הזיהוי של הרמב"ן את מצוות הירושה עם כיבוש בדרך המלחמה. הרמב"ן מבין, לא יכול להיות כיבוש, לא יכול להיות ירושת ארץ ישראל, או יישוב בארץ, קשור ליואב, מה שאתה העלית קודם, כן? אלא על ידי פעולה מלחמתית. בלי מלחמה, כלומר, בלי הפעלת כוח על העם שיושב בארץ, לא ייתכן כיבוש.
הרמב״ם אולי חושב שאין זהות. ירושת הארץ לא חייבת לעבור דרך מלחמה. אם בפועל מלחמה נצרכת, אז נקרא לעזרת ישראל מיד צר. כן, וכולי, נקיים אותה. אבל יש דרכים שונות להגיע לריבונות, ולהגיע לריבונות לא חייבים על ידי מלחמה, באופן רחב יותר. התורה מתארת שני אופנים של ריבונות על הארץ, או של יחסים של עם ישראל עם הארץ, בהרבה מקומות, זה דבר מאוד מאוד רחב וכולי. שפה אחת היא שפה של מולדת, של מגורים, ארץ מגוריך. כן, התורה משתמשת בה, כן, היא מתארת את הארץ כארץ שאנחנו גרים בה, יושבים בה, חיים אותה, נושמים אותה, נקרא לה התקשרות אקזיסטנציאלית, קיומית, כן, אחיזה בארץ באופן ממשי, הפיכת הארץ לשלנו. זה פרויקט מאוד מסובך, כי עם ישראל בא לארץ מבחוץ, הוא לא יושב בארץ, רק האבות ישבו בארץ. גם בעת הזאת, בשיבת ציון, באנו מבחוץ. איך הופכים את הארץ לשלנו, במובן הקיומי, לא במובן הפורמלי. שפה שנייה שקיימת בתורה באופן נרחב, היא נקרא לה שפה אימפריאלית. כלומר, אימפריות שולטות בחלקים גדולים של העולם. כל חלק שיש להם אינטימיות עם החלק הזה, הם הרוב שם, לא צריך להיות. ריבונות, במובן של שליטה, יכולה להיות מושגת בדרכים שונות, גם בלי שאנחנו הופכים להיות יושבי הארץ העיקריים, והנוף של הארץ וגידוליה ועריה נראים לפי האופי שלנו וכו' וכו'. יכול להיות שיש הרבה גויים בארץ, אחרים בארץ, גם אימפריות אחרות, יושבי הארץ וכו'. אבל יש ריבונות על הארץ. הרמב״ם אולי יבין שיישוב הארץ וירושתה לא קשור בהכרח בזה שאנחנו נלחמים כדי להוריש אותם, כדי שלא תהיה התיישבות משמעותית, לא נעזבם ביד זולתנו מן האומות, לא תהיה התיישבות משמעותית של גויים אחרים, אלא שאנחנו צריכים להגיע בדרך זו או בדרך אחרת למצב של ריבונות. אם קראנו לשלום והם הסכימו, כמו שהרמב"ם חושב שאפשר לעשות מלחמת שיבת עממים, גם הרמב"ם מסכים, כן? אם קראנו לשלום והם הסכימו, גמרנו, בסדר, יש לנו ריבונות. אז אם יש בארץ עכשיו ערים ענקיות של גויים וכמה יישובים ישראלים, אבל יש לנו ריבונות שם במונחים אימפריאליים של ריבונות של החזקה, אנחנו בעלי הארץ. וההתיישבות תהיה לאט לאט, זה לא חייב להיות בפועל, כן? גם כשבשיבת ציון האחרונה, וזה דבר מעניין מאוד, כשהגיעו לארץ המתיישבים, לא חשבו, הרצל לא חשב על מלחמה. כן, הפרויקט של שיבת ציון, של הרצל ואחריו וכולי, לא עבר דרך הרעיון של הכיבוש. התיישבות בתוך תושבי הארץ, יצירת איזה מבנה פוליטי שמאפשר את המגורים של כולם וכולי וכולי. בסוף הוא עבר דרך מלחמה וגם באופן ממשי דרך גירוש, כמו שאנחנו יודעים, כן? זה 48, כן? זה קרה בסוף. אבל זה לא הייתה התוכנית הראשונה. כן, היא לא עברה שמה. הרמב"ן הבין שגם במונחים הפוליטיים, כאשר הארץ מיושבת באופן משמעותי על ידי כנענים, אין דרך אלא להילחם, כלומר הכיבוש עובר דרך מלחמה, כלומר להפעיל כוח, ורק אחר כך הארץ יכולה להיות מיושבת באמת על ידי עם ישראל, והגויים בתוכה כגורם משני ולא כגורם מרכזי, ואז אפשר לעצב את הארץ לפי רוחו של העם וכולי, תרבותו, הציביליזציה, כל מה שקשור בזה. יכול להיות שהרמב״ם מבין שהמושג של הכוח של המלחמה לא זהה בהכרח עם רעיון הריבונות והירושה. רעיון הריבונות והירושה יכול להיות מתקיים בעולם ובעם ישראל ובארץ ישראל גם בלי המלחמה. כמו שהרב כותב באורות המלחמה, עזבנו את הפוליטיקה העולמית מתוך אונס שיש בו רצון פנימי שלא להקים מלחמה בעת כזאת שידיכם דמים עליו. כלומר, גם הרב קוק חלם שאנחנו נוכל לשוב אל הארץ בלי לקיים מצוות ירושה בכיבוש במלחמה על דעת הרמב"ן. אבל הקדוש ברוך הוא חשב אחרת. זהו. מה לעשות?